טוב. כן, אחרי שראינו את הגופה של האיליטית חסר הראש, המשומר בבריכה, והוצאנו את הבחור המסכן מהלחץ של הפיבל מיינד שלו, קראנו לצאת לכיוון היציאה עד שראינו חדר מוזר שהיה סגור בדלתות עם סמלים ארקנים, ונכנסנו עד בפנים, שם... תמשיך. שם פגשנו ביצור מוזר, שהיה נכלה על ידי אקטוריה בתור... בין לוויה לדיבורים, נראה די אנושי, דיבר בצורה מאוד מאוד חלקה, מפולפלת, הכל היה סבבה. סגרנו על זה שנעזור לו להשתחרר, ואחרי שעזרנו לו להשתחרר, הוא אמר לנו, אמרנו שאם נעזור להשתחרר, הוא יתן לנו את הספר קצעים של אקטוריה, יותר נכון איפה למצוא אותו. והסכמנו. ואחרי שהסכמנו, שחררנו אותו, על ידי ביטול הלחש שחוסם, הוא צעק לנו מילה שהייתה קוד סודי כדי לפתוח את, את המדף הקסמים הסודי של אקטוריה ששם יש ספרי קסמים, ונעלם בפאף. יפ. אז פשוט נכנסנו, ראינו, יש פה פסל ענק שאמור לחסום את החדר ברגע שפותחים את הדלת, ואז פתחנו את הדלת וזה כן מה שקרה, ועשינו לסגור אותה והמחסום נשאר, אז נכנסו לבפנים. שם נמצא סמל על האדמה שאברוס הצליח להפעיל את המלכודת, ואני כבר לא זוכר מה קרה לו. הוא הפך ליצור מרושע והרבצנו לו. יצור כלשהו ששכחנו מהו. מצאנו פסל נוסף. שור נראה לי, לא? שור מתחתי. זה הגורגון. כן, שור מתחתי גדול. יש בחדר, מצאנו גם פסל של פינד מרושע וחכם. הוא פשוט פסל, שנראה כאילו... יודעים. שהוא מחושף. שאמור לפעול ברגע שלוקחים את מה שלא שייך לנו, וכמובן אחרי שאמרנו את המילה הסודית לפתוח את, את המדף הספרים של אקטוריה, עשינו כביש לכולם לתוך הבק אוף הולדינג של אברוס, ושיר בדקה את שמות הספרים ואמרה, אברוס זה הספר שכתוב לה מספר 8, אני לא זוכר מה זה. 9. כתב 9. ואברוס קרא אותו אחר כך וראה שיש מלא מלא ספרי קסמים בזמן שנחנו מעט. קסם שאברוס מאוד רוצה, אבל מי יודע מתי הוא יוכל להטיל אותו. כן, ובסוף, ולא אמרנו עדיין אם עשינו שורט רסט או לא. עשינו לונג רסט. לונג רסט, נכון, אוקיי. עשינו לונג רסט. עשינו לונג רסט. סיימנו לונג רסט? I don't see why not. אוקיי. Alright, so long rest it is. זה נקרא Arcturia's Arcane Esoterica Volume 9. My favorite so far. Really, one of our best work. לא זה ביטא לי את המינוס HP, הייתי על 82 הייתי, מינוס 10. שיר ישנה? כן, היא תישן והיא תגלגל את הצלת הקריזמה שלה. ים? I need to go. כל מה דיברנו. כן, כן, ליד, שיר ראשונה ליד דסטני, אל תדאגו. גם, גם, ולגלגל טוב. לגלגל טוב, אני אין זכור. לא, לא, מה עשית? זה כן אמור לפעול. זה לא אמור לפעול. אוקיי, זה נראה לי, אוקיי, לא משנה. סבבה. רגע, אני אוסיף את הבונוס שלה. בסתחת ספיישל טרייטס. גלובל סייבינג טרו מודיפייר אפדייט. קריזמה. סייב. ארבע בקובייה זה לא מספיק, צריך חמש. כן, אז... אינטה די עשר. חמש. אוקיי. יש סדר שמירה או שלא אכפת לכם? לפני זה אני רק רוצה להגיד שראיתי שהסיבה שה-IC שלי הוא 22 בפאונדרי ו-23 ב-D&D Beyond זה בגלל שהשילד אמור לתת לי פלוס 3 ושם הוא נותן לי פלוס 2. השילד אמור לתת לך פלוס 3? כן, כי זה מגן... אתה משתמש בסנטינל שילד. סנטינל שילד נותן לך פלוס, פונוס.
הבנתי, אני חושב שמה שקורה אז הוא נותן לי פלוס 3 של שילד, כי אני משתמש בשילד רגיל ב-D&D Beyond ומוסיף לו את התוסף של הפלוס 1. כן, הוא לא אמור להיות פלוס 1. אגב, רגע, שנייה, הסנטינל שילד, אמרנו שהוא נותן לי את התוספים שלו גם אם אני לא שם אותו, נכון? הוא נותן לך את הבונוס לוויזדם צ'קס ואינישיטיב כשאתה רק מחזיק אותו ביד. אתה צריך ללבוש אותו בשביל בונוס של המגן. כן. אבל להחזיק אותו ביד זה ללכת איתו כמו שקפטן אמריקה מחזיק אותו אחרי שהוא זורק אותו על מישהו, פשוט מחזיק אותו בקצה ככה. כן. זה ככה. צריך להחזיק אותו פשוט. שנייה, אם אני לא מחזיק את הסנטינל שילד, אלא אני נגיד סתם, שם אותו על הגב, האם אני עדיין מקבל את הבונוס לפרספשן ולאינישיטיב? לא. הבנתי. אוקיי, בסדר גמור. אם יש קרור קאסטר, אתה יכול להחזיק אותו ביד אחת וללבוש מגן על היד השנייה. הבנתי, כן, אבל שולחתי עם שני מגנים. ואז יש לך את הבונוס, בסדר, אחד מביא לך את הבונוס של הדיפנס, והשני מביא לך את הבונוס לאינישיטיב ופרספשן. זה וורקאסטר. אתה וורקאסטר, אתה יכול להציל... וורקאסטר, שיש לך להציל אנשים, זה להשקיע הרבה מאוד בשביל דבר מאוד ספציפי וטיפשי, אם אתה רוצה. ואנחנו לגמרי זורמים על זה. כן, אם אתה רוצה... לא, האמת שלא, אני סתם... יש לך כבר וורקאסטר. אוקיי, סבבה, סידרתי, זה לא משנה, תשכחו מזה. אמור אותך 22. כן, כן, שיניתי זה עכשיו ל-22, כי מה שהיה ב-D&D Beyond השתמשתי בשילד שהיה לו פלוס 1, כי זה אחד מהפיצ'רים בעצם של הקלאס שלי, שאני יכול לתת פלוס 1 לשריון או למגן, שהוא לא קסום. כן, היה Enhanced Defense, בסדר. בדיוק. long rest. מה הסדר שמירות אם יש? אתם על כל הלונג רסט וחצי מהזמן יש אברוס. וחצי, כן, חצי מהזמן יש אברוס. כל הזמן יש אברוס. ומלודי טייניאט? כן. כן, ומלודי בתור הטלף. רגע, אוקיי, מההתחלה אברוס משפחת ראשונה ושנייה? לא. כן, שור. לא אכפת לי. ואז? יש את סם ומלודי כל הלילה, כי זה הטלף ואני מניח רובוט? כן, הרובוט לא צריך לישון או שהוא כן. הוא צריך לנוח? מה זה גורר? He needs to go into standby mode. קיצר, הוא צריך to go into sleep mode. אני מכבה את הסנסור. הוא נשאר או שיער בשעות? מה? 8 או 4 שעות. אתה נורא... הוא שואל 8 או 4 שעות. 8 או 6 שאתה מתכוון. המיקרופון שלך לא כזה טוב. כן, לא, כי אני ברחובות ופה... 4 או 6 אתה מתכוון. 4 או 6, כן. לונג רסט זה 6 שעות? כן. ואז 2 שעות מלא. 6 שעות שינה ושעתיים של פעולה קלה. הבנתי. אוקיי, סבבה, אז כן, שזה פעולה כזה יכול להיות שמירה, אוקיי. כן, הוא צריך 6. אוקיי, שור, אז יאללה, אז בהתחלה אברוס, ואז שיר, ואז רגנר, ואז דסטיני בסוף. סבבה. הוא צריך 6. אתה נראה שלושה. מה זאת אומרת צריך 3? אברוס עושה 2. וגם זה לא באמת כאילו כל כך עושה, אברוס כאילו כן מודע, אבל הוא יותר בספר. בסדר? זה קורה במדיטציה, זה בסדר. כן, ואז יש עוד 4 שעות שצריך. 2 כל אחד. בסדר. והוא 2 שצריכים לשמור. שור, אז יש אותי, את סם, את דסטיני ואת שיר. תקבעו 2 היום, 2. שור, שיר אומרת, אני שמרתי לילה קודם כל הלילה, אז אני אשמור מחר. אוקיי, אז... אוקיי. לפני שאתם הולכים לישון, דבר ראשון, סם מנסה לתפוס את תשומת לב של שיר, ושיר הטילה שילד פעם הקודמת, נכון? נכון.
זהו, אז הוא נסה לתפוס עצמת לב של שילד, של שיר. וכשה תראה לו שוב איך היא עושה את הקטע הזה ש, שפשוט כזה פומפ ומגן עליה מפגיעות כדי, כי הוא רוצה להבין איך זה עובד. שיר מסבירה לו כמו שדו סורסרר, לא כמו וויזארד שמסביר איך זה פועל, אלא פשוט אומרת, אתה רואה את הצל ואתה רוצה שהוא יזוז לכאן, אז אתה אומר לו ככה, והנה, תן, והנה תראה, והיא מזמדת את מלודי שתעשה עליה דייב אטאק, ואז היא מטעילה לו שיל, מטעילה שיל כדי לחסום את הדייב אטאק של מלודי. הנה, ככה. אז אתה רואה שהוא מסתכל על זה מאוד מקרוב, כדי נצא לראות מה את עושה בדיוק, ואז הוא מבקש שמלודי תקפוץ עליו. הנה, מלודי את מוכנה? 3, 2, 1. אז כזה, משהו מתחיל לפעום מתוכו, אבל זה לא כך עובד, והיא מפילה אותו, הוא כזה, רגע, שוב, ואחרי כמה ניסיונות כאלו, הוא מצליח לשחפה פחות או יותר את אותן תנועות כמוך, ואת רואה שפום, הוא מטיל שילד. כל הכבוד לך. כאילו, אני מצד אחד אוהב את זה, מצד שלי אני מרגיש שאנחנו מאמנים את הטרמינטור. יש לי נרגעים של כזה... בסדר, זה הדברים שאברוס אמור לחשוב עליהם. לא, אברוס בעיקר עכשיו חושב על החורה הזאת פה. כי אין הרבה מחשבות השבוע. המסקנה המתבקשת היא נראה לי ברורה. כאילו, מה שמרגיש לי, שהיא תהיה אחת האויבות הכי גדולות של אברוס. מי, הקטוריה? כן. יכול להיות. רגע, מה אמרת עליה? שיש לי הרגשה, אם כל הרמזים שאני מצליח לחבר פה ביחד נכונים, אז היא תהיה אחד האויבים הכי גרועים של אברוס. או, אחת מהחברים הכי טובים שלו. כי הפכים נמשכים אחד לשני. כאילו יש לי פה כמה זה שאני כזה אוקיי, יש פה אומר פה משהו, אבל אני לא בטוח כאן, אני רוצה איזה לראות מה יצא מזה. זה קורה אצל רגנר. What is? משהו. המבוך רועד, כל ה... בגלל שאתם נמצאים בקומה שהיא יותר בנויה מאחרות, יותר מחוזקת באבן, אז פחות דברים נשברים, אתה רק רואה שבאמת זה מרגיש כאילו מחוץ לבניין הזה יש רעידת אדמה. אבל פה קצת אבק נופל מהתקרה, אתה רואה פשוט חצץ על הרצפה קצת מרשרש לאיזה כמה דקות ואז זה עובר. אוקיי. נראה שעניינים מתחילים להסתבך יותר ויותר, אנחנו צריכים כבר לרדת למטה בקרוב. יש לנו שיר מטה, אבל אני אשן את זה, לא. ובוקר. טוב, אני אדווח לכם... בלילה ששמעתי הייתה רעידת אדמה קלה, אני חושב שאנחנו צריכים להתקדם. אני מסכים, צריכים את שיר במלוא הכוח. אנחנו לא יכולים להיכנס להישאר ימים בפנים. חוץ קדימה עם שיר פשוט תמות לנו לאט לאט. אני יודע שאנחנו יכולים לרפא אותה כל כמה ימים, אבל... או, רגע, שנייה, אמרנו שאני עכשיו עושה קומיונת שאנחנו נמצא את השטות שלך, לא? אז בוא נעשה את זה זריז. לא, רגע, לפני שאתה עושה את זה, בוא נחקור רגע את החדר. אוקיי. קראו את החדר, צריך את החדר הבא. לא, כן, החדר פה, כאילו, החדר החדש. ערן, אתה יכול להוציא את האפקט מהאדמה, בבקשה. אתם רואים אותו? אופס. כאילו, כבר הפעלנו את המלכודת, זה בסדר, תודה. חשבתי שקיבלתי אותו. אני תקוע בקרקע, משהו עוצר אותי מלהתקדם.
לא יודע, לקח לי שלוש ניסיונות הצלחתי לבטל את הפאז. אתם כן רואים גם שסאם, ברגע שכולם מתחילים לזוז, הוא פשוט... הוא חלקים על הגוף שלו, פחות או בין הפלייטס, מתחילים לזהור, הוא מטיל על עצמו לי. מה יש כאן? למה הוא כל הזמן פוז? זה פוז או לא פוז? אני לא מבין. זה כנראה בגלל המלכודת שאנחנו ממשיכים להפעיל אותה כל הזמן. אתה רוצה להסיר אותה רגע? כן, בוא נעיף אותה מפה. תודה. הנה. אוקיי. פוז. אוקיי. זה מסדרון אבן קצר וקטן. בחלק הצפוני שלו יש גומחה קטנה בקיר. פחות או יותר חצי מטר על חצי מטר, והיא מכילה קופסה שנראית שעשויה מאיזשהו גביש סגול. קופסה שעשויה מג... אוקיי, אני אלך לחקור את זה. דיטק מג'יק. אתה לוקח 10 דקות? תן לי 10 דקות להסתכל. אין בעיות, אני... אני לא אוהב את המקום הזה. אני ממש לא אוהב את המקום הזה. אוקיי, אז אני לוקח את ה-10 דקות ואני מטיל Detect Poison and Disease. Detect Poison and Disease זה ריטואל, אוקיי. וגם Detect Magic, אז שנינו עושים את זה בו זמנית, זה כבר קבוע. כן. אין בעיה. רגע, Detect Poison and Disease זה first level. Really? אוקיי. כן. זה הלחש שאומר לך, האם מאחורי קיר המערה יש קבוצה של דראו מחכה או לא? כן, זה עובד דרך קיר, כמות מסוימת של קיר. זה כתוב. כמות מסוימת של קיר. אין פה שום רעל או מחלה שאתה מסוגל לזהות, המקום נראה יחסית נקי, המקום נראה כאילו לא... אף אחד לא נכנס או נגע בו כבר הרבה זמן. אברוס קולט... להיות בטוח מה הדבר הזה עושה. אני חושב שזה... זה חייב להיות אילוז'ן. כן, זה אילוז'ן. יותר 10 פיט האחרונים של הקיר, של הקיר משני הצדדים זוהר לך באילוז'ן. אבל חוץ מזה, כלום. אז אני מורה את אילוז'ן פה ופה. איפה? דן, תצביע בשבילי, כי אני מניח שאני מדבר על זה כאילו. לא, אני מדבר על... על זה כאילו? על הקיר פה מבפנים והקיר פה מבפנים. אוקיי, אני אנסה לזרוק אבן, משהו שפשוט יפגע בזה. אין לך מלא אינטליגנציה, אתה לא רוצה לנסות דיסבליב? באמת? האמת שכן, דיסבליב, אז איך אני אפרד דיסבליב זה אינבסטיגיישן, לא? מה אתה... לא, נראה לי פשוט זריקת אינטליג'נט נגד הדיסי של הספל, לא? אינבסטיגיישן? מה אתה רוצה לעשות? אני אנסה להסתכל על זה ולראות אם אני מבין מה יש מאחורי האילוז'ן או... אתה מניח שזה קיר אשלייתי? כן. אז אתה יכול פשוט ללך לגעת בזה? לא, אני לא רוצה, אני רוצה להסתכל. אני לא יודעת אם אני מצליח לראות דרך על שניהם. אז כן, זה... investigation check. פעם ראשונה שרואים disbelieve נעשה בו שינוי. Yes, investigation check? Oh, wow. I did not expect that. כמה אצלך הקוביה בכלל? לא כזה גבוה, אבל תוצאה יש לך הרבה investigation. הקיר עצמו אמיתי. אתה לא, כשאתה מתרכז, קצת מנסה לפזול ולראות אולי מה יש מאחורי זה, אתה לא שם לב שהוא דוהר, שהאיכות שלו יורדת. הוא אמיתי. האשליה היא משהו אחר. אני חושב שזה יהיה... חפץ. טוב, אני בוא נתקרב. רגע, אני אנסה להסתכל אם יש מלכודות כלשהם, נוספות. אני חושב שכל האזור הזה מכבר מלכודות. שמה?
כל האזור הזה כבר מרגיש לי כמו מלכודת. אני אחפש אקסטרה. אוקיי, אז גלגל אינבסטיגיישן. הוא עושה דיסבליף? הוא ניסה, הוא רגילה שהקירות אמיתיים. קירות אמיתיים משהו אחר פה. עכשיו אני מנסה למצוא מלכודות. מאיפה שאתה עומד, רק מלהסתכל ולנסות להבחין מה אולי חסר, מה אולי נוסף, מה לא במקום. לא, הכל נראה בסדר. אוקיי, אני אמשיך להתקדם. משהו... ברגע שאתה... כל בזהות. ברגע שאתה צועד על המשבצת הזאת, דמות מהבהבת לך מול הפרצוף. שעומדת ממש לפני הקופסה הזאת. אבל לכל הרוחות, אין לי איזה פה. מוכן. זה אמור להיות פה. אוקיי, הנה. כזאת. היא נראית כמו אישה כלשהי, חוץ מזה שהפנים שלה חיוורים עד כדי גוון כחול. היא כרגע, בתמונה היא מרחפת, אבל באשליה היא לא מרחפת, והיא רומת על הרצפה. ששת הכנפיים שלה מקופלות מאחוריה. היא עדיין לבושה בכל מיני סחבות מוזרות. והיא מסתכלת לכיוון... בגלל שאתה עומד הצידה, אז היא מסתכלת סוג של לידך, כי היא מסתכלת ישירות במורד המסדרון. וככה לרגע נראה ששום דבר לא קורה, ואז היא מסתכלת הצידה, לא בטוח שהדבר הזה עובד? אוקיי, בסדר. אז ברוכים באים לסוף הקומה, לסוף הבית שלי. אם אתם כאן, כנראה שעשיתם כמה דברים מאוד לא בסדר, אז אני חושבת שאני מתישהו אהרוג אתכם. אז תהנו מהזמן שלכם, שעוד יש לכם. יש לי כבר כרגע את כל הנתונים שאני צריכה כדי לדעת עליכם. פשוט ברגע שיהיה לי זמן, אני אבוא לחסל אתכם. אם תברחו, אז אולי לא יהיה לי כוח, אבל איך עושים את זה עכשיו? זה עדיין עובד? זה? לא, ככה? כן, ככה. ואת התמונה נעלמת. צ'ארמינג. נראית בחורה זהב. אתה בטוח שאתה רוצה לחפש אותה? לא, למה שלא נלך לדבר איתה? תן לי לבדוק משהו, קטן. קטן, קטן. אידנטיפייר. תגיד, יכול להיות שהאשליה הייתה בין הקירות לחלק הריק? יכול להיות. יכול להיות, אני חושב שזה אשליה, זה פשוט שוב. כזה זה ההודעה. פשוט מה ומאיים. מה אתה עושה? אידנטיפייר. אתה מרים את הקופסה. אתה נוגע בקופסה, הדבר ראשון, אתה יכול לראות מקרוב ש... אני לא אשתמש בתמונה של המפה. זאת נראית כמו קובייה שכל צד שלה הוא איזשהו גבי סגול אטום, והצדדים מחוברים אחד לשני על ידי מוטות גביש שמחברים כל צד ביחד, ושזה לא קובייה מושלמת, הם קצת בולטים מאלם בשפיצים, כך שהדבר הזה תכלס עומד על... ארבע שפיצים שמרימים אותו איזה חצי סנטימטר מעל האבן. והדבר הזה נראה לך ממש מוזר, זאת אומרת, אתה לא רואה שום פתח, אתה לא רואה שום שום דבר שאולי יש בפנים, הדבר הזה נראה כמו רליק מאוד מאוד מוזר. אתה מניח עליו את היד, מטיל אידנטיפיי, ואתה מיד יודע, זאת פיילקטרי. אתה רואים את הרוס מסתכל, אין גרין, אין דרך אחרת לתאר את זה חוץ מגרין, evil smile של oh I got you bitch. הוא מסתכל עליכם כזה, זה הנשמה, זה הנשמה שליץ'. יופי, אז בוא נשחרר אותה משם.
בדיוק ההפך! עכשיו צריך להבין איך, וזה לא אומר לי איך להרוס את זה בטעות, נכון? לא. זה כבר במימד של לג'נד לור וקומיון בשביל רמזים. כן, זה במימד של... אני אבל... אוקיי, אנחנו צריכים... איך אני אדאג שהיא לא תמצא את החיה הזה? צריך לו קופסת מתכת לג, נכון? אמ. קופסת תופרת? היא גם לא תמצא את זה אם נהרוס את זה, מה שאנחנו צריכים. אתה יכול להכין לד, אתה יכול להכין קופסת לד. אתה יכול להכין לי קופסת לד? קופסת עופרת. קופסת עופרת. עברוס, תסתכל עליי. אם מה שאתה אומר נכון, זה אומר שזה מה שמחזיק את הקיום למישור הזה בינינו לבין ליץ' מרושעת. לא, זה אומר שהנשמה שלה שם וצריך להוציא את הנשמה שלה משם. צריך לשחרר אותה חופשי. אוקיי, כן. אם נשחרר אותה, אז אם נהרוס את זה, אני מניח שהנשמה שלה תשוחרר. בדיוק, זה הרעיון. אוקיי, אז אברוס, אתה רוצה שנהרוס את זה, נכון? אני לא יודע איך להרוס את זה. הוא תבקש שמורדים. אם זה בדיוק מה שחשבתי, אבל אני קודם כל רציתי לוודא, מאחר שאני לא הייתי בטוח אם החיוך על פניך אומר שאתה משמח שאתה רוצה להרוס את הרשע הזה, או שאתה מנסה להשתמש בזה למטרות אחרות. מה הפאסיב רליג'ן של אברוס? הפאסיב? מה? רליג'ן? רליג'ן. הפאסיב רליג'ן של אברוס, טוב. 10 פלוס, נכון? 8 פלוס. 17. בדרך כלל... אני שואל כי כנראה חקרת את הנושא הזה ותיארת עצמך שצריך להגיע למקום הזה. בדרך כלל כשליץ' נוצר הוא יוצר את הפיילקטורי שלו תוך כדי את ה... קוראים לזה בעברית תוטפות? אני לא יודעת המילה הזאתי. בסדר. הוא סוג של יוצר את הפיילקטורי שלו תוך כדי וכן, שם חלק ניכר מהנשמה שלו בפנים כדי ש... כדי להגן על עצמו. וזה יכול להיות כמעט כל דבר. זה יכול להיות צמח, חפץ פשוט, אפילו יצור אחר, ובדרך כלל משתדלים לעשות את זה כמה שיותר עמיד וכמה שיותר מוכבה. כן אתם צריכים לעבור לפחות שני דברים קשים כרגע כדי להיכנס לפה, ולמה אתם צריכים תצטרכו לעבור לפחות אחד בדרך החוצה, וזה כנראה מעיל לך על זה שהיא מאוד זהירה. אז ועוד הרבה דברים שמשתמשים בתור פלקטרי, אפילו פשוט סנסור או משהו שנראה כמו מנורת שמן, אפשר להשמיד די בקלות. ליצ'ים טובים, ליצ'ים חזקים עושים יותר מזה. בוא לדוגמה עשר. אני לא זוכר. אז זה הליץ' שיותר חזק מעלים את הנשמה שלו. אני לא זוכר איפה, מה הוא עושה עם זה. אז אברוס, יש לי את האישור שלך לנסות להרוס את זה. כן? מעולה, אפשר? איזה ימלים. אני חכה רגע. אנחנו ברגע זה יפיל את המלכודת. אוקיי, אז אני הולכת החוצה להיות מוכנה. אני בטוח, זה אם המלכודת אומרת ברגע שתיקחו משהו שלא שייך לכם. אוקיי, אני מוכנה למלכודת. אבל אנחנו... סליחה, תמשיך. כן, אבל לא, אבל ברגע שנרים, אתה תרים את זה ותיגע בזה. כאילו, אז זה יפעל, לדעתי. אז זה היה אם מישהו ירים את זה, ואחרים יהיו מוכנים להכניס לדבר הזה מכה. או אם אני אהיה מוכן להיות מול השד הזה ולעשות לו בנישמנט ברגע שיופיע. אני יודע, בוא נעשה מיקרוגל מסביב לשד לפני שהוא מופיע. שזה רעיון די טוב. זה רעיון טוב אם הוא לא יכול להשתגר. אנחנו לא יודעים אם הוא יכול להשתגר או לא. האם אני יודע אם השד הזה יש לו יכולות כאלה? יכולות לטלפורטציה. אני לא זוכר... אנחנו יודעים איזה סוג זה. זהו, הטלתם על זה creature recognition ואני לא זוכר בדיוק מה זה היה, אבל אמרתי לכם מה שאתם יודעים. אז אני לא יודע, אנחנו לא חשבים עלינו. זה הזמן להטיל קומיון, האם השד הזה יכול לעשות טלפורטציה, יש לו יכולות טלפורטציה. שור, אוקיי, ועל הדרך בוא נבדוק לך עוד שתי קומות, לא? שור? היינו, בדקנו את 14 ו-15 אם אני זוכר נכון? אז
16-17? 16-17. אוקיי, אז ערן כדי... כמעטה כאילו, ל-12... ל-13-12. זה כן ריטואל, אפשר לעשות את זה בתור ריטואל, לא? מה אתם רוצים לעשות? קומיון. להטיל קומיון. ולשאול את האל את אותה שאלה ששאלנו בנוגע למה שהוורס מחפש על קומות 16 ו-17. והשאלה האחרונה, לשאול האם השד הזה יש לו יכולות השתגרות. טלפורטציה. באמת נשמעת לי אפשרות מאוד טובה. יש לנו דרך להוריד את היכולת שלו להתנגד לזה? Forbiddens. לא, אבל לך יש משהו שיר, לא? לעצור טלפורטציה? לא, לא לעצור טלפורטציה, אלא לקשוט על מישהו זה. אני משתמשת בקסם שלך. אני משרד. אתה יכול לעשות מג'יק סירקל, נכון? אמרנו מג'יק סירקל תעשה מסביב לזה. נכון, הכנתי מג'יק סירקל. יופי, בוא נשים את המג'יק סירקל מסביב. אני אשים עליי את הלחשים ההגנתיים. אברוס, רגנר בכל מקרה ישאל את השאלות, ואז כשנהיה מוכנים נלך לחסל אותו. תכלס כן, למה פשוט בוא נעשה את הסירקל במרכז שלו, והוא תקוע. אפשר גם לעשות את הסירקל מסביבנו, אנחנו לא יודעים איפה הוא יופיע פה. אתה רוצה לעשות את הסירקל פה? הוא הולך לתקוף אותנו כנראה, לא? כן, אבל סביר להניח שהוא הולך להשתנות מאיפה שהוא נמצא כרגע, זה לא שהוא קודם הפסל ישתגר לאנשהו ואז הוא ישתנה, אני מניח. אוקיי, אז איפה אתם רוצים לעשות את הסירקל? פה כאילו במרכז החדר? אז תעשה שם מסביב לזה, ואז נרוץ לבפנים, ואם הוא ייכנס לבפנים אלינו נוכל לברוח, או שאני אשתמש עליו ביכולות לדחוף אותו עם אלג'ריש פלאס. אוקיי, נשמע סביר. כן, ושסמי יהיה גם מוכן לתפוס אותו בידיים ולגרור אותו לתוך המעגל אם הוא יכול. אתה יכול לעשות את זה, סם? כן? יופי, אז אנחנו מוכנים. אוקיי, אז אני אטיל איפה שאני עומד מג'יק סירקל? לא, אני לא רואה שנייה איפה אתה עומד, תעשה מסביב לפסל. מה הטווח של מג'יק סירקל? אני פשוט אשלח את זה כדי שתקראו, בסדר? בוא נראה את הטווח. זה כרגע בלי הטלה. 10 רדיוס, 20 טול. 10 רדיוס. 10 על 20. כן. רדיוס אומר 20, האמת שאנחנו תופסים את רוב החדר. לא, לא רוב החדר, אבל כאילו שטח די יפה, בוא נגיד את זה ככה. כן, וזה קריזמה סייב בשביל לצאת משם טלפורטציה. כן. שזה סביר, אתה קרול אגסם, אתה רגקנון בי. באופן עקרוני אנחנו תופסים את כולו, כי אם זה 10 פוט רדיוס, אז כל הקוטר בעצם זה 20. כן. כן. ואז כאילו נקלו אותו בפנים, ואז... כן, נקלה אותו בפנים, ונתחיל לחורר אותו. אז יאללה, שמעת? בוא נראה. מעגל של 10 אמרנו. כן, מעגל של 10 נכנס פה בצורה טובה. אז ככה? כן, רגע. אני עם פאקט שלי. רגע, אני לא יכול לבחור. אתה יכול שנייה להזיז את המעגל שלך כדי שאני אוכל עם פאקט שלי? כי שלך נראה אני נמצא מעל שלי. אני חושב, רגע, זה, כן. תודה, הנה, שימי שלך. בואו נגיד, זה מקום טוב? אני חושב שכן. אני כאילו טוב, כן, זה נראה לי בסדר. רשום שהיצור לא יכול להיכנס, יש איפה שהוא לא רוצה? רשום שאתה יכול להפוך אותו. אנחנו רוצים שהוא יהיה תקוע בפנים, זו המטרה. זהו, אני זכרתי משהו שיכול להפוך אותו ואני לא רואה איפה זה כרגע. זה הנקודה השלישית. You can call the magic to report it, אוקיי. אז נראה לי שהאפשרות הכי טובה שלנו ואני עשיתי את זה, את שיר תוקפת, דסטיני את תשמידי אותו, אבל לפני שאנחנו משמידים, ננסה נראה לי את הפאנישמנט, כי זה לדעתי באמת הפתרון הכי פשוט ליצור כזה. סבבה? אוקיי. שיר מוכן. אז כאילו תהיו מוכנים לפעול אחרינו. רגע, אז אנחנו רוצים לנסות את הבנישמנט או שרוצים להרוג אותו כאן? בנישמנט, ואם זה לא פועל, אז הורגים אותו, לא? כן, זה בנישמנט, כאילו, אתה עושה בנישמנט,
ואז אם זה לא עובד... אוקיי. כן, אנחנו אבל בכל מקרה עשינו את הקומיון לפני, רן, אם אתה רוצה לענות על השאלות. תעשו את זה, מה השאלות? האם השעברוס מחפש נמצא בחדר 16, בקומה 16? רגנר עושה את זה. כן. מה בדיוק עברוס מחפש? אני אזכיר... כדי שתנסחו את זה בצורה מדויקת. סבבה, אני אזכיר, האם מה שהסקול קינג מחפש נמצא... בחדר X. בקומה 16. האם מה שהסקול קינג מחפש נמצא בקומה 16, מור הדין הגדול? מה? התשובה היא אולי... אני צוחק שככה כאילו, רגיל קורא כזה. זה אומר שהתשובה היא אולי, בוא נבדוק שם. רגע, תן לי להסתכל על קומיון בדיוק נהג. קומיון אומר שאתה מגלה לנו את כל התשובות. זה כן לא אולי, זה התשובות בגדול. אבל זה האל אומר אותם והוא לא יכול לשקר, אז הוא... זה או האל או פרוקסי שלו. זה לא בהכרח האל. יכול להיות שהוא שלח פשוט... שומע, אני עכשיו עסוק, שלח בבקשה את מורטי לענות לשאלות של רגנר. תודה רבה חבר. תודה רבה. מורדים יש גמד בשם מורטי. כן, יש לו פשוט איזה, יש לו איזה מלאך גמד בשם מורטי שהוא שולח לעשות לפעמים את העבודה שלו כשהוא עסוק. אז... אני מדמיין כזה כמו קופידון, רק גמד. כזה עצבני. רגנר מטיל את הלחש ונכנס לסוג של טרנס. החושך פה מואר רק על ידי זה ששיר וסם זוהרים קצת. למה השם שלו הוא לא always on אני לא יודע. אם היו קוראים לו always on זה היה מוזר. וכשאתה נכנס לטרנס אתה מתחיל לשמוע קולות של פטיש דופק הולכים ומתחזקים ומתחזקים עד שהם פשוט נעצרים באחד, ואתם רואים מה שנראה כמו באמת סוג של גוד ריי חצי שקופה, פשוט מהירה את טרגנר משום מקום. ואתה שואל את השאלה שלך. כן, שואל שוב? אם אתה רוצה? שור, אז אני מחף, אני קד, מה זה קד? אני קורא ברך? אתה, אז זהו, שכל זה... אתה בסוג של חושך תפיסתי, אתה רק... אין לך ראייה, אתה קולט דברים מסביבך. אתה קולט... אתה מרגיש את העין של מורדין עליך. שור. מורדין הגדול והחזק באלים, אנא ממך נענה על שאלותיי. רצינו לדעת, האם הדבר שהסקול קינג מחפש נמצא בקומה 16? אתה שומע כזה, ואז כמו חתיכת מתכת מונחת לא באמת בעדינות על חתיכת מתכת אחרת, זה טינג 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 טינג, ואז עוד איזה שקט קטן, ואז לא, והדפיקות ממשיכות, טינג טינג. האם מה שהסקולקין מחפש נמצא בקומה 17? וכשאתה מתחיל לשאול את זה שוב, אז שוב הדפיקות נפסקות ויש עוד פאוזה קצרה. לא. פינג, פינג. אוקיי, ושאלה אחרונה לכרגע לפחות. האם השד שנמצא כאן בחדר לידי, אנחנו בגדול יודעים את השם שלו, רק אנחנו שכחנו השחקנים. שור, כן, איך קראו לשד הזה? נלפשני. האם נלפשני יכול להשתגר ממקום למקום? אז רגע שאתה שואל על זה, זה נראה כאילו, שוב, הדפיקות הפסיקות וזה נראה כאילו באמת יותר שם לב אליך, כאילו באמת תפסת את העניין שלו ואתה שומע, נלפשני, כן, סליפרי בסטרס, אבל... המילה האחרונה נמתחת כשאתה מאבד את הקשר. אוקיי.
והגוד רי נעלמת. אוקיי, אני משת... כן, זה לא בקומה 16, זה לא בקומה 17, והוא כן יכול להשתגר, אז אני לא בטוח אם השיגור שלו הוא רק בתוך הממד או מעבר לממדים, ואם זה מעבר לממדים אז בנשמנט לא יהיה בוי. זה בסדר, אני אקדב את הקריזמה שלו ברגע שאני אראה אותו. אוקיי. אוקיי. בוא נניח גם וגם, ולמקרה הזה, כאילו, בוא נניח, אם אנחנו עושים לו בנישמנט, והוא חוזר, הבנת, אבל אז אנחנו פשוט שיר, דסטיני, השמידות, ורגנר בסיבור אחרי זה. כן, אבל... כן, אפילו את כל דמה איתו. מה הדין, on this pool. כן, אבל אז רגנר, תן לי לקלל לו את הקריזמה לפני שאתה משגר אותו. רגע. יש בכלל טעם? כן, כי אז הוא יהיה יותר חלש להפעה שלך, וגם יותר חלש למעגל של אברוס. בשתי המקרים? זה עוזר לנו. כאילו, אוקיי, אם הוא יכול לחזור, אז בסה, ואנחנו פשוט נצטרך להשמין אותו בדרך הרגילה, כאילו לצטט ואגיד את זה. אם הוא לא יכול לחזור, זה פשוט חוסך לנו את כל השאר. אוקיי, בסדר גמור. אז שנעשה את זה. כן, בכללה תמיד עוזרת. אני גם אגיד שאני מבקש, שלפני שאנחנו מזיזים את הקופסה הזאת, לא לפני, זמן קצר אחרי שאנחנו מזיזים את הקופסה הזאת, מזיזים את הקופסה התופרת. שרגנר, אני יודע שיש לך יכולות עם התכן, נכון? זה יעזור לנו כאילו לקבור איזה ככה שאלה, לא יהיה אפשרות לעקוב אחרינו עם הקופסה. אוקיי, יש לך חומר גלם ושעה לתת לי? אתה צריך חומר גלם? אכן, אני עדיין לא יכול ליצור יש מאין. טוב, נבדוק, רגע. לא חושבת שיש לנו אופרת. לא בטוח אם יש לנו אופרת או לא. זה בסדר, אנחנו נשרוד עד שהיא תגיע אלינו, ואם היא תגיע אלינו... אנחנו פשוט חייבים לרוץ לעיר. אם אני זוכר נכון איך שהיכולת של רגנר עובדת, הוא צריך פשוט חומרים שכוללים מתכת בשווי הנחוץ, לפחות. זה נכון, אז ברמה העקרונית... אם אנחנו שמים זהב, אם אנחנו עכשיו שמים 100 זהב... כן, הוא אלכימאי, הוא יכול להפוך זהב לאופרת. אז כן, הוא מסוגל לעשות טרנסמוטציה של חומרים בצורה מסוימת. אוקיי, אז כמה עולה קופסת אופרת? קופסת אופרת בגודל של הדבר הזה. בסדר גודל הזה? 10-15 זהב, משהו כזה? יופי. אפילו לא תירה. אתם מביאים לשעה? כך. אוקיי, אז אני שם, מה שאני עושה, אני לוקח את ה... כמה? 10 מטבעות הבאת לי? 15. אוקיי, אז אני פשוט מפזר אותה מהרספה בצורה של ריבוע כזה. טק, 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 טק. ואני מתיישב מול זה, אני עושה תנועות לפעמים מידיים, לפעמים תנועות כמו של פטיש שמכה בסדן. ואתם רואים איך המטבעות מתחילים כאילו להיות נוזלים, אבל הם לא מתפזרים, הנוזל לא מתפזר, פשוט נהיה נוזלי והם מתחילים להתחבר אחד לשני. עד שהנוזל בעצם הופך להיות הקופסה בעצם שאנחנו רוצים. הוא עובד כמו מיסטר פיקסי, זה כזה, מתחיל עם חברים, פשוט מכיר בזה בפטיש הזה שזה הופך למה שהוא רוצה. בדיוק, אם אתם משחקתם אי פעם כל משחק של בנייה שהבונה פשוט עומד ליד זה ועושה ככה ופתאום זה נבנה? אז בית! אז כן. ופשוט הקופסה, נהיית קופסה נקייה. חתוכה בצורה, בקווים ישרים, עבודת יד אומן, כי זה טכנית מורדין עצמו, נראה לי. יש חותמת? כן, יש אם, יש פשוט ועם מעגל. אני אמרתי שיהיה את הפטיש ואנוויל של מורדין. זה נמצא
נכון, הוא נמצא למעלה, ובצד של הקופסה הזה יש את האנוויל. יפה, יפה. טוב, אברוס, אז תשים את המעגל, אני שיר מפעילה על עצמת המגן אחרי שהוא שם את המעגל, ולך תרים את זה לשים בקופסה, אנחנו נהיה מוכנים. רגע, שנייה, אני לוקח את הקופסה, אני כאילו רושם על זה, לא איפה שיש את זה של מורדין, לא לפתוח. שזה יהיה תזכורת לכולנו. רגנר יכין לנו מנעול אחר כך, אל תדאג. כן. אנחנו גם צריך מנעול. מנעול זה אקסטרה תוספת. בסדר, אתה תכין לנו מנעול כמו שצריך. פיין, פיין. אוקיי, רגע, אז כולם לעמוד איפה שהם... כן. לקחת את זה. ערן. כן. האם אפשרי לעשות רדי אקשן ללחש עם מטה מג'יק? לעשות רדי לדוגמה לסאטל אלדריץ' בלאסט? סאטל דורש ממך משהו נוסף? בגדול הוא דורש ממני 1 נקודה של סורסרי פוינט. אני אענה לזה סאטל הקס. לא יודע, בונוס אקשן משהו? שנייה? זה... לא. האמת הייתי, אני אעשה לו רדי לסאטל הקס, ואז אני אעשה לו שתי כללות שונות לקריזמה. נשכח שכל מה שהוא מגלגל קריזמה חוץ למתקפות יהיה בחיסרון. טוב, יאללה. מי מזיז את הקופסה? דסטיני, אני מזיז, אני מכניס את זה לתוך הזה, ושניכם עומדים כאילו. דסטיני מוכנה אחרי ש... כן, רגנר, אל תשכח, אתה מגרש אותו אחרי שאני שם את הלחש שלי. כן. אז שיר עושה רדי אקשן לסאטל הקס. דסטיני? סאטל הקס. נשמע בסדר? כן. סאטל אקס זה מאוד פשוט, זה קללה שלא תרגיש בה. שור. אוקיי, let's get this party started, shall we? כן. הנה, נפיל לשיר את הריכוז, כי היא מתרכזת על סאטל... על... על רדי אקשן. רדי אקשן לספל, כן. סם, זוז טיפה צעד הצידה, שיהיה לי זווית ראייה טובה. צעד אחד הצידה. אוף. תודה. יופי. אוקיי. אברוס? מוכנים? מוכנים. מוכנים, הורדתי את המחיר של הקופסה. כאילו, הקופסה פתוחה, אני תופס את הדבר הזה, מכניס לתוך הקופסה וטורק. טום. פום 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 רגנר? מה הגלגול של רגנר? שור, why not? אוקיי, אני אתקן את זה שעברוס ראשון. תקן את הסדר של רגנר ושיר, יש לי יותר דקסטריטי ממנו. יש לך יותר ממינוס אחד? יש לשיר 14 דקסטריטי. עם מדיום ארמור, לא אבי ארמור. מוזר שהוא לא עושה את זה. כן, מוזר שאין לך את הטייברייקר. אז רק רגע. זה בקרון צריך להיות ככה. זה כנראה נעלם הטייברייקר. אני אבדוק את זה. רגע, טייברייקר זה בהגדרות הבסיסיות של השיטה. לא נורא. טוב. כן, הנה שזה טייברייקר, רק עבורי. אני חושב שאתה בא איזה רק עבודי. טוב, לא נורא. רגע, רגנר אמור להיות 14.08, לא 13.98, לא 98 דקסטריטי. לא, יש לו 14 מינוס 2. אתה עושה מינוס המודיפייר, אוקיי. אז למה לשיר יש פלוס 14? לא, יש לו... 14 פלוס 8. יש לי 14 כאילו ומינוס 1. פלוס 0.8. סליחה, כן, 0.8. כן, אמור להיות לי אפס מול. לא יודע, התבלבלתי עם משהו. לא נורא, זה לא שזה משנה. אני הייתי בעד להביא לרגנר 98 דקסטריטי. זה קצת משנה. 98 דקסטריטי היה מאוד נחמד על רגנר, אני חייב לומר. אוקיי, אברוס לפני זה הטיל את ה-Circle of Power, whatever? כן. Magic Circle. כן, הוא מטיל את זה והולך לאחור. לחדר להרים, לסגור. אוקיי. שים את הטמפלייט רק? מה, אני לא רואה את זה, כן. בסדר, אני אשים את הטמפלייט. סבבה. נראה לי אני מעדיף לעשות את זה ככה. יופי.
ליין. זה יכול להיות שכבה עבה של כסף. בדיוק הצבע של אברוס. כן, זה אולי, זה אולי קצת עבה מדי. אוקיי. אז אנחנו מתחילים, כולכם עומדים מוכנים, אבל אנחנו רואים דבר ראשון מהנקודת מבט של אברוס, שהוא ניגש, מניח, וכן, יותר מדמיין זה שהוא ניגש לגומחה, ובשביל המהירות והיעילות פשוט מרים את הברך שלו על הגומחה, מניח עליה את הקופסה, כדי שיוכל לעשות זה כמה שיותר מהר, אינדיאנה ג'ונס סטייל. וכזה, הוא פותח את הקופסה הפתוחה, תופס את הדבר הסגול הזה, זרוק את זה פנימה וסוגר, ואז לשנייה, יש שנייה או שניים של מתח ששום דבר לא קורה, ואז הפסל שעומד בקצת המסדרון הקודם מתחיל לגדול. כן. פשוט גדל וגדל עד שהוא הופך להיות בגודל של לארג', ואז אתם רואים את הצבע האפור נוזל לו מהחזית, וכל מה שנשאר זה זה. אנחנו עכשיו מפעילים את הרדי אקשנס שלנו או מה? זה התור של אברוס, אלא אם כן יש לך, לא יודע, בונוס אקשן או משהו. אני אקח את זה. תתרחק, כאילו הוא לא ינסה להיות לא בטווח. כאילו לחלוטין ראייה של הדבר הזה. אוקיי. זהו. אני אעביר את התור. כן, למי שהיה רדי אקשן הוא זמן לעשות אותו עכשיו. אז שיר תשים עליו את ההקס שלה. שהוא... למה אתה מגלגל נזק? אני לא רוצה שתגלגל נזק, אבל אני כן רוצה שתגלגל ספל אטאק. ספל אטאק? זה הקס. כן. זה גלגל ספל אטאק, זה בסדר. אז... יא, לגבי... לא, סליחה, בבלתי, לא לגבי ההקס, לגבי משהו אחר. מה הסייף הזה? סייב. למה אתה מתכוון בסייב? להקס או סייב? אה, סליחה, ההקס פשוט עובד, סליחה. חשבתי שדיברנו על משהו אחר. זה הקס, אבל היא גם מפעילה את ה... איפה החפצים הקסומים? למה זה קשה כזה למצוא את השדופל שארד בחפצים הקסומים? לא יודע. הנה הוא. אבל היא גם מפעילה את השדופל שארד בנוסף, כי היא השתמשה בסאטל הקס, כדי ש... נקלל לו את הקריזמה בנוסף לקללה של הקריזמה של ההקס. דאבל קריזמה, קרס. רגע, מה? מה השדופל? שנייה... חיסרון להצלות של האביליטי הנבחר עד תורה הבאה של שיר. כן, עשיתי משהו לא בסדר עם הסטינגס. עד סוף תורה הבאה של שיר. When you use a metamagic option, you can mount a custom creature. כי שיש disadvantage on ability checks, אז זה שני disadvantages. אין saving throws, השאלה פלשארנו וגם לשאלה saving throws. הקס זה ability, והוא הצוף תורה של שיר. רגע, אז ההקס, אז השאלה פלשארד על קריזמה וההקס גם על קריזמה? כן. דאבל דאבל, טוב, סבבה, ההקס יהיה על סטרינג, סבבה, אם סטרינג צריך לעשות לו גרפל. יותר הגיוני, אוקיי. אתה מוזמן לסמן אותו באקס, לי יש כבר מתקפות שמחושבות לאקס, אז זה לא צריך באמת. אין לי סימון של האקס. אז לא, אפשר לזכור, הכל טוב. זה שלי כבר מסודר שאני אגלגל את המתקפות עם הבונוס דמג'. אוקיי. כן, יש משהו מוזר עם הקונדישנס. כן. עוד מישהו? דסטיני עכשיו, כן, שתראי לי אקשן של רגנר, רגנר? אוי ואבוי לי. האמת שאני לא עשיתי רדי אקשן. לא עשית רדי אקשן לבנישמנט בסוף? מיסטר רגנר? קודם כל זה רגנר, זה לא כזה קשה לזכור את זה. אפשר להשתיק טלפונים? אני צוחק על הטעות שלי. דבר שאני לא עשיתי, אבל לא נורא, אני אעשה כשהגיע התור שלי. אוקיי. אוקיי. אז תור דסטיני. סבבה. מפעילה שדו בלייד, מדליקה עליו את הגרין פלאם בלייד,
ו... יש פה שתי מקורות אור. כן, ואם את נכנסת לבפנים, אין לך את ההגנה של המג'יק סירקל. Just saying. רק בחוץ את מוגנת. אני לא לוקחת את עזרה איתי, הם סתם מסומנים יחד. בסדר, עזרה מאחור, אנחנו נזכור בינתיים. גם עזרה ייכנס, הוא לא יוכל לצאת. החזרתי אותו אחור. בעצם הוא יכול לשגר אותו. לא, הוא צ... כן. זה מוזר עם פמיליאר שהוא פין לשגר אותו במקרה כזה. מי מגלגל הצלת קריזמה? לא, אבל יכולה לעשות לו... אבל הוא משתגר. זה להוציא אותו מהממד, אבל חשוב שתקסם הוא נגד זה. אוקיי, מעניין. הייתי אומר שהבעלים עושה את זה, כי הבעלים הוא זה שמשגר. כאילו אם הייתי צריך אני לשפוט את זה. That hits. אוקיי, והגרין פלנדייט. קפצה לי הערה. Configure how you would like to use the green flame blade spell. ואז יש כזה place measure template? לא. זה מוזר ששואל את זה, למה הוא שואל את זה? זה בגדול פוגע בשני אויבים שאחד 5 פיט מהשני, אז יעשה של 5 על 10. הבנתי. אוקיי, אז את לא צריכה זה כרגע, יש רק אויב אחד. אוקיי. למה זה לא עושה נזק? אני לוחץ את דמג'. מוזר. הנה, יופי. תקח לזה רגע. זה אני חושב, אני עשיתי. מה זה מישהו? Second creature increases. זה פשוט אומרת 2d8 על המטרה הראשונה של פייר. זה עוד 2d8. אוקיי, זה 7 psychic ו-2d8 פייר. אוקיי, שנייה. תעוף עם פה. במקרה של פמיליארס אפשר לטעון שהם עדיין יכולים להשתגר החוצה, כי רשום אם היצור מנסה לעשות טלפורטציה, לא אם מישהו אחר מנסה לעשות ליצור טלפורטציה. אני יכולה לא להכניס אותו לתוך המעגל. כן, אבל אז זה מתחיל עם choose one or more of the following types of creatures, Celestials, Elementals, Fae, Fiends or Undead. The circle affects a creature of the chosen type in the following way. אז כל עוד הוא פינד, הוא מושפע. עוד משהו? כן, התקפה שנייה, אני רק צריכה למצוא את זה שוב. הנה. פעם לא פגע? לא פגע. טוב. אז נצא משם. אתה כבר פוטנטי? אוקיי. בשביל האטק אוף אופורטיוניטי הוא ישתמש, נראה לי... כן, זה הכי מגעיל שהוא יכול לעשות. כשאת מנסה לסובב על את הגב ומנסה לזוז, הוא מנסה לנשוך לך את הכתף. אם זה בחיסרון, נראה לי שכן, לא? וואו, ערן, למה שלוחמת מאומנת לסובב את הגב? כי היא רוצה לזוז מהר יותר. יש לה 15 פיט, היא צריכה לזוז רק 15 פיט לאחור. The creature has disadvantage on attack rolls within the cylinder, כן, זה ב-disadvantage. אני אראה לראות. לא, כי הפכתם אותו. כי הפכנו אותו כדי לקרוא את היצור. זה לא קשור, הפכנו את הכיוון שלו, לא את כל מה שהמעגל עושה. נכון, ולכן כל מה שכתוב שם inside the cylinder is outside the cylinder. כן, הוא יש לו חיסרון לתקוף את כל מי שמחוץ למעגל. הבנתי. ומי שמחוץ למעגל חסין לפרייטן ושם. אוקיי, מגניב.
זה די משעשע עם איך שזה כתוב, אתה יכול לעשות מעגל במקום רנדומלי וכל העולם חסין לפרייטנד וצ'ארם. אני חושב שזה לא עובד ככה. פרייטנד וצ'ארם לאותו ייצור. כן, בדיוק. שכחו שלא. את מטילה את הקונסנטריישן שלך, אלא? פייל. זהו, כי מג'יק סרקל, אני חושב שזה ברור מאיך שהוא מנוסח, הוא אמור או להגן על מי שבתוכו מיצורים רעים שבחוץ, או לכלוא היצור רע בפנים. כן, כן. זה הגיוני. שיר. טוב, שיר... נשלח עליו קוויקנד טאשה מיינד וויפ כדי לוודא שהוא ממשיך להיות מקולל מבחינת הקריזמה שלו. אוקיי. And spell. Succeeds. בסדר, זה חצי נזק? אני לא זוכר כבר. סיינקיק הוא חוטף את כל הנזק. לא, מבחינת הצלחה או הצלה. Half is damage, כן. כן, זה חצי נזק. You eat it, כן, והקס לא פעיל זה כמובן, כי זה לא מתקפה. ושיר תמשיך לשלוח עליו מתקפות של אלדריץ' בלאסט. זה, אחת. שתיים. כן, זה גם מוסיף את הנקרוטיק, יופי, שלוש. אני מקווה שזה מחשב דמג' רזיסטנס אם צריך נכון. אני חושב שלזה... זה אמור לחשב. לזה אין לו... you see the full effect. סבא, לא, כן, זה בגלל שראיתי את הפול אפקט, שאלתי אותך אם זה מחשב נכון. כן, אז זה נכון. יופי, אז הוא עדיין ממשיך להיות מקולל, שיר השתמשה בעוד... אני אוריד עוד רגע את המשאבים, ואני אסיים את אורי. אחרי כל המתחים האלו, הוא פשוט ככה... תרומם, רואים שהוא ככה מעביר את זרת אחת עם ציפורן ענקית על ה... על הקיר, ואז אתם רואים כזה הבזק חלחל, שהוא ככה... לכל אורך שהוא שורט את המחסום הבלתי נראה. והוא... אסן, תתרגמי לנו. הוא אומר חמוד. אוי. ו... הוא הצליח בחיסרון. פוף! לכאן. שכחתי לעשות את הפוף. אבל אנחנו נאמין לך שהיה פוף. והוא מופיע מעל אברוס, ככה מסתכל עליו למטה. ותורג נור. אוקיי, I will look upon this demon and I will say, go back to hell where you came from, you fiend! And I will banish him! Damn! יש לו יתרון. אין לו יתרון. אמור להיות לא רגיל באמת. כן, ולכן נראה נבדוק מה היה הגלגול הראשון. הוא לא נותן לי מה הגלגול הראשון, אבל בכל מקרה... אז תגלגל אחד חדש פשוט? בכל מקרה, מה שרציתי להגיד לך זה שהוא לא מגלגל זה הצלה, אתה מגלגל ספל אטק. על בנישמנט? כן. אוקיי, אני סתם אזרוק איזשהו קסם שדורש התקפה. אתה לא חושב לדחוס על הספל אטאק? לא. זה לא בספל אטאק. אי אפשר, אין אפשרות לדחוס על ספל אטאק. טוב, אוקיי. זה איזשהו לחש אקראי שיש לו ספל אטאק. כן, כן, אני מחפש. רוב הדברים שלי זה מצחיק, אבל הרוב זה דווקא הצלות. גיידינג בול זה לא הצלה. אני יודע, אבל... אפילו כל דבר שהוא wisdom plus proficiency, כמו למשל insight. אוקיי, אני פשוט אזרוק insight. לא, אבל יש לו בונוס מהאמלט אוף דה דבר. לא, אבל לא רוצה לזרוק insight. insight אני לא רואה את הגלגול. בסדר, בסדר. I can show you. יופי, צריך להוסיף 2. 2? טוב, 14, זה לא נראה לי פוגע. אתם רואים אותו כזה וקצת glitching out ואז הוא חוזר לעצמו. דארן! מורדינס בירד! והוא מסתכל לכיוון לך ועושה לך כזה. לא.
טוב, אני פשוט מנופף עליו את הפטיש ואני אומר, when first don't you don't succeed, try it again in your next turn. ואני אביא את התור. סיים מסתכל עליכם, was that supposed to happen? לא, אבל תגרור אותו חזרה, אמרת שתהיה מוכן לזה. למעגל? אני חושב שאנחנו חוסמים לו את הדלת. זה בסדר, אוי, סם יכול להעיף אתכם הצידה, אמרנו לו שיעשה את זה. הדלת היא אסרפית, אבל המהירות של סם לא כזאת גבוהה. אז... כבר אמרנו לסם שהוא יכול להעיף את החברים שלנו לצדדים כדי להגיע במקרה של קרב. אז הוא ימשוך את שיר אסרפית אחורה. ואני לא צריך להגיד את זה קודם, אבל אני כן הולך להשתמש בחוקי גרפל החדשים, כי אני יותר אוהב אותם. אוקיי. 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 אז הוא תכלס יגלגל עליו התקפה. אוקיי. מגיע עליו התקפה. הוא הצליח בגרפל? כן, הוא הצליח בגרפל. ב-27. והוא פשוט... נראה לי רגנדר גם נדחף החוצה כשהוא פשוט מושך את הדבר הזה החוצה. אתם רואים כאן, סם פשוט זיז את שיר אחורה, רץ קדימה, דרך חצי מהדלת, תופס כנף ומושך אותו החוצה. כשרגנדר צריך למעוד לאחור כשהוא עושה את זה. סליחה, סליחה, זה מה שאמרו לי לעשות. הכל בסדר. יש לו עוד התקפה על זה. או זה? זה. כן. אז הוא ייתן בו גם ב... סליחה. ייתן בו גם בגרייסורד. לא. זהו. כן, שיר מודיע. רגנר, אברוס, פנו לי את הדרך. רגנר, דסטיני, פנו לי את הדרך לדחוף אותו לבפנים, אם אתם לא יכולים בעצמכם. אוקיי. זה לא אותו רגנר עכשיו? אחרי השד? לא. לא, זה היה עכשיו סם, סם אחרון. אז... אוקיי, נכון. זוכר? שכחתי. הוא גלגל די סבבה, ועדיין אחרון. אוקיי. טוב. אתה יודעים מה אומרים, זה לא עובד פעם אחת, נסה שוב. הכלב שיש לי מחוץ לבניין הסכים איתך. נטיל בנישמנט, אבל זה לא בנישמנט, כי זה בעצם אינבסטיגיישן שאני לא רואה. גם פה הוא כזה... אבל לא זז לשום מקום. 19 לא פוגע. לא חקרת אותו מספיק לעומק. מאדר פאקר. טוב, חבר'ה עוברים לתוכנית השמדה טוטלית. אוקיי, רוק אנד לואוד, אני טוען את הוואמר. יתחיל... אפשר גם להשתיק את היואלים? זה בלייצו... גרייט. אוקיי. אני פשוט צריך להיות... בזווית, כאן, אוקיי, אז אני אהיה פה. וזהו. יאללה. אל תשכחו להזיז את הדסטיני ואת הרגנר מהדרך למעגל. כן, כן, שמענו אותך. אני יכול לומר את זה שוב. דרך למעגל, לא פרובלם. פנישיר או do not פנישיר. That is the question. אבל הרגנר עדיין שם. כי עדיין זה לא התור שלי עדיין. אני לא רואה כרגע איפה הדמות של עזרא, אבל אני קוראת לו להתרחק ולהפוך לבלתי נראה. איפה הוא? הוא מתחת לשד. אני רואה אותו מתחת לדלת. אתה יודעת שבתור בונוס אקשן אתה יכולה פשוט להחזיר אותו לממד שלו, כן? זה לוקח אקשן. זה אקשן. אבל אני יכול להיות בלתי נראה. כן, גם נכון.
I will Ray of Frost him. Ooh. Ooh. Nice. That's a nezek. טוב, אז שיר אומר, רגנר, אני מעיפה שדר ככה, תיזהר לו להיפגע יותר מדי. אם שיר ערן, אם שיר תשתגר פה ותעשה לו אלדריץ' פלאס את חוף אותו, הוא כן ידחף לכיוון המעגל, למרות שרגנר בדרך? או לא? לא, הוא יפגע ברגנר. הוא יפגע ברגנר ויעצר. כן. למה לא דחפתם את רגנר? אז מה ששיר צריכה לעשות זה אלדריץ' פלאסט על רגנר ואז עליו. או שהיא פשוט תעשה רדיאקשן כמו בן אדם נורמלי. כן, אבל אז הלך חצי מה... הלך הרבה נעזק. למה? הקס. You're not אלדריץ' פלאסטינג בי. יש לי פתרון, יש לי פתרון. כמה... שיר היא לא פינד. תתני את הסרגל למשחק, תודה. יופי. אז שיר, הולכת לפה, תופסת את רגנר, ומזיזה אותו טיפה לכאן, כדי שהיא לא תימח, כאילו, שהיא לא תימח את אברוס, ועושה Quick and Dimension Door. האמת, היא תעשה Quick and Dimension Door לפה. אין לה מקום שם. ותימח את... היא תימח את אברוס, זה סקוויזינג, זה בסדר. סקוויזינג, סקוויזינג, קוויק אינדימנט. לאיפה היא זיזת? את רגנר לכאן? יחד איתה, היא עשתה איתו דיימנשן דור. אז אני עכשיו כאן? אם אפשר לדחוף את רגנר למתחתיה ועשה דיימנשן דור, או לעשות דיימנשן דור בסיבוב של 180 מעלות, ערן? כאן? אוקיי. יופי, אז כן, אז אתה פה ליד השד. כאן? כן, זה היה Quick and Dimension Door, והיא תעשה Subtle Eldritch Blast בשביל שהשד עדיין ימשיך להיות מקולל. מה אתם גורמים לי לעשות? איזה בלגן, זה אמור להיות בחיסרון המתקפות האלה. אנחנו עברנו להשמדה, לא נראה, לא בטוח אם את חייבת לקלל, להמשיך לקלל אותו. בסדר, למה זה לא גלגל לי את זה בחיסרון? למה זה לא גלגל? לחצתי קונטרול. זרוק את קוף 20. 12 פלוס 9. זה פוגע. יופי, אז 10 פיט לאחור. והיא נעה 20 פיט, נכון? או 25. אילן, זרקת קוף 12. לא משנה, אז זה פגע. יופי. שיר, בוא נזכר. כן, היא נעה לפה 20 פיט, אז יש לה עוד 10. אז בוא נזיז אותה. 10 זה עדיין... זה 10! יופי. והוא נחשב בפנים במעגל? כן, הוא בפנים. כן, יופי. אז היא כן. אבל היא... היא משם מחייבת בחיסרון להמשיך להטיל, אבל נמשיך להטיל את זה בחיסרון פשוט. רגע, למה? כי הוא צמוד. היא לא יכולה לזוז, היא פשוט... היא תזוז לשם בסוף התור שלה. הנה, והיא פספסה את השניים האחרים. הצלחתי! והיא תסיים את תורה. ואני אוריד לעצמי את המחיר של Dimension Door. ל-4, נכון? זה לחש רמה 4. והצגתם לי עם כל הקטע הזה של המג'יק סרקל, זה מנטרל לך דברים מגניבים יותר שהוא יכול לעשות. אוי ואבוי, נלחמים בשד ומתכוננים. אתה זה שהבאת לנו להצליח בלגלות מה זה. אני קובע את החוקים, אבל אתם יודעים אותם ואנחנו משחקים לפיהם. ערן, אתה לא שם שאנחנו יותר מדי טובים. לא, יש קטעים שזה לפעמים קצת מעצפן אותי, אבל יש קטעים שאני מת... אני הייתי צריך לחשוב הרבה על המהלך המטומטם הזה. אז פחות או יותר ככה, שירי רבו ככה קרן אחר קרן, והוא כזה... ואז בסוף, כשהוא מתרכז, הוא רואה איפה הוא עומד. והוא יעשה קריזמה סייב שוב. יש לנו גולם במעגל. מה זה? ערן, מה זה? גלגל רגיל ממש טוב. ו... אוף. מה זה? את מדברת חייזרית.
הוא כזה, הוא מופיע פה וכזה פוף פוף, ואתם רואים סן ככה מסתכל ואז השד טינג טינג טינג. נחמד מצדו שאומר לה, היי תהיה מוכן, אני כאן. מכנית זה לא משנה ו-D&D אין כיוונים. אנחנו יודעים איפה הוא. הוא לא יכול לעשות הייד במקום שאי אפשר להתחבא. וזה לכן הוא לא עשה. יאללה רגנר, הוא עדיין מקולל אם אתה רוצה להצליח בבנישמנט. לא, אנחנו עברנו למצב של סרג'נט דיסטרוי. אני אגיע לאזור הזה. I shall cast. Let me see. אם שכחתי להגיד, אז מכיוון שהוא מקולל, אז הבנישמנט עדיין יהיה... זאת אומרת, אני מבקש ספל הטק, אבל זה יהיה ביתרון. בנישמנט ביתרון? כן, כי זאת אומרת, הוא לא מציל בחיסרון. לא, סליחה, בכל מקרה זה יהיה ישר, אז זה בסדר. אוקיי, אני אומר, אני פשוט אומר... דאם, הספיל גרדים זה לקדים. כן. אוקיי, פעם באה תטיל בלי טמפלייט. But it's so pretty and shiny. כן, אבל הוא עושה את זה פעמיים. But it's shiny. אוקיי. טוב, בסדר. אז אני מטיל את זה, אתם רואים הרימה של נשקים מסתובבים, פטיש הולך... והכל ככה בטורנדו ענקי, נשקים, חרבות. יש סדן אחד מרחף שיכול לפגוע לו בראש. אוקיי, אז רק הוא חוטף נזק, אז take back everything, ואז תן לו את הנזק שלו. תן בו. דרך אגב, זה נראה כאילו גם סם חטף. לא. נחמד? כן, פעם הבאה אני אעשה את זה בלי טמפלייט. כי בכל מקרה זה קורה בתור שלו. כן, אבל עשה טובה, זוז כדי לא לחסום את סם או משהו. פיין, כולם רוצים שאני אזוז כל הזמן. אנחנו עדיין רוצים שסם יכניס אותו למעגל. אתה רואה כמה תורות הוא מבזבז על להשתגר משם? תחשוב מה קורה אם הוא ייכשל. רגע, שנייה, אני רק מוודא שיש לי מספיק מובמנט. התחלתי כאן בערך. רגע. איך עושים נקודות? כאילו שהוא חותך את הסרגל? אם לא כיוונת את זה מחדש אז קונטרול, אבל זה שלך זה בקונטרול, אז אתה מאוד מסוגל לכוון את זה. אתה לוחץ קונטרול ארוך כשאתה מתחיל לגרור את הסרגל, ואז אתה עוזב את העכבר ועושה לחיצה מהעכבר לפנייה. אצלי זה W, אז... תבדוק אצלך. אוקיי, אז אני יכול לזוז לכאן, כאילו, שאני אהיה מהצד השני של סם. רגע. כן, זה 25 לעמוד לשם, איפה שהיית. אמרת שאני קונטרול לעזוב את העכבר, מה? כאן, נכון? אני יכול להיות כאן? לשם. כמה תנועה יש לך? כי סם תופס את כל הריבוע. רגע, יש לי 25 בעצם, אני גמר. זה בגדול 20, אם אתה זז דרך דסטיני וסם, אתה יכול. אני פשוט אהיה כאן. אם אתה זז דרך דסטיני וסם, אתה יכול להגיע לשם. נכון, זה 25, אתה יכול תכלס לקחת את הדרך הזאת. אוקיי, שור. So I will be here. אוקיי? לא, אבל אני רוצה בעצם להיות כאן, כאן זה יותר טוב. סבבה. או זה גם לא יחסום את סם, אני חושב. הוא יכול עדיין להביא אותו איכשהו. סם דה גרפלר. כן. אז אני אסיים את התור. פום. אוקיי. והוא מנסה לתפוס אותו שוב. 16 הוא לא מצליח. אוקיי. יש לו כמה ניסיונות. ו-22 הוא מצליח. אז הוא תופס אותו, אתה תופס לו את היד, תופס לו כנף ומושך אותו והוא פשוט עושה ככה. לא, סליחה, הוא גורר בחסם מהירות, אז עד לכאן. אוקיי. איזה יופי ששיר עכשיו לארג' סייז, אז היא יכולה לשגר את סם איתה. היי! שירו, ממש נהנית מהשינוי גודל הזה. זה כן.
טוב, אברוס, לך. אני מצפה שזה יהיה מצחיק בקרוב, כי אני יודע בדיוק מה קורה עם זה. שיר, את צריכה את האזור למעלה, נכון? כן. סבבה, אז אני אלך לפה. סקוויזינג. כן, זה סקוויזינג. כן, אלא אם כן אתה לוקח חצי מהתנועה שלך לעשות מאונט על הכתפיים של שיר. לא. זה 25, ויש לי סך הכל 40 פיט. אז אתה יכול להגיע לשם? אני יכול להגיע לפה. כן. אז... זה קטאצ'יק שלא ימות לי. ואז אני אבוא אליו ואני אדקור אותו עם בומינג בלייד. נכון. בומינג. בומינג? שיר מודיע לך, אני זורק את הנכסים, רק אל תשכח. פוגע? כן. אז רגע, זה צריך להיות... אבל נשמור לי רגע. אאוט. למה זה לא נותן לי? כאילו, תעשה עליו. Thunder damage. נהדר, ואני עוד פעם. יש לי עוד שנכנס את... לא. תשמור את הבומינג בלייד בצד. כן. זה התקפה. אפיר. נייס. רפיר קסום עשה חצי נזק. למה רפיר קסום עושה חצי נזק? כי זה כנראה רזיסטנס לדמג' טייפ. מדר פאקר. רזיסטנס לפירסינג. טוב, זה פינג, כן, זה פינג אגנס פירסינג. טוב, זהו. אם הוא זז, אם הוא יזוז, הוא חוטף בום. כרגע המהירות שלו אפס. נכון, אבל אם הוא יזוז במקרה בטעות תחליט שהם לא. אוקיי, I will toll the dead. No perceivable damage. וחוץ מזה זה אמור ל-12, אבל בסדר, זה בכל מקרה סליחה. זה לא התקפה? מה? לא מחליפים את זה להיות התקפה או שזה רק הבנישמנט שלי? הבנישמנט, בגלל התנאים מסוימים שלו. טוב. לא עבד לא נורא. אז שיר משתמשת ב-Quick and Dimension Door, אומרת, סם, אל תתנגד, ולהעיף אותה ואת סם לפה. אוקיי. זה כזה, סם, אל תתנגד, what the? והם מופיעים בכיוון אחד. יופי. וואו. כן, ואז היא עושה... ואז היא נעה לפה, את החמש שריפית האלה, נזהרת לא למעוך את הפלאמפ שמתחתיה. והיא עושה עליו סאטל אלדריץ' בלאס שוב. סאטל? למה סאטל? בשביל עדיין להוריד לו את הקריזמה סייב, כי זה קריזמה סייב לצאת מהמעגל. נכון. אחת. תיק לצאת מהמעגל! שתיים. מחתי. מיס. שלוש. מיס. מחתי. בסדר, לפחות פגיעה אחת זה מה שצריך שם. ושיר מוציאה לו לשון בסלסטיאל. רגע. ואומרת לכם, תנסו לעזור לי כדי לא לחסום לי את הדרך פעם הבאה, נגמרו לי הסורסרי פוינטס להשתגר ולתקוף. אין לי עוד קסם, אני צריכה קצת זמן להאמיר צללים. אז... אלון, תגלגל את הוורסטייל דמג' של הבומינג בלייד עליו? זה כשהוא זז בגדול. הוא צריך לבחור לזוז. לא. לא? לא. אוקיי. אתה... אני גם צריך לגלגל... 3-8. target willingly moves. אז נכון, אוקיי. סליחה, אז לא. אם הוא עכשיו בתורו יעשה צעד, אז... לא, זה לא משנה, הוא כבר יצא מהתחום.
אני צריך לגלגל את הספרט גרדיאנס עוד פעם, נכון? בתחילת אורו, כן. כן, שזה עכשיו. אוקיי. רגע, תן לי לקרוא את זה. Booming Blade. Becomes Sheath. האפקט על היצור. Until the start of your... אוקיי, כן, הבנתי אותך. הייתה את הספירט גרדיאנס שוב? אתה לא משתמש בזה שכתבת עצמך? יש לך טמפלייט. רגע בוא נראה. האמת שזה שעשיתי אני לא מצליח. רגע, למה אני לא מוצא אותו? יכול להיות שזה באקשן, שזה באינבנטורי. נראה באינבנטורי. כן, זהו, זה מה שמפס. אל תשכחו ששיר אומרת לכם. אני צריכה להמיר צבעים. זהו, אני לא רואה את זה, אני חושב שזה נמחק. אני ראיתי את זה לך קודם. כן? אני חושב שכל פעם שאתה מסנכרן את הדברים מדינדי ביונד, אני אומר לו לא למחוק. צריך לומר לא למחוק. אני אומר לו לא למחוק, אני בטוח שראיתי אצלך פחות אחת אקשנס, אני לא יודע מה קרה. טוב, באיזה דרגה הטלת את זה? הכי פשוטה, 3. אז גלגל, דבר שאני עושה וויזדום סייב. רגע, שנייה, זה היה גלגול לא נכון. אתה צריך עוד 3 פעמים על ה-D8. כן, חשבתי שזה... מה זה עוד 3 פעמים? 3 פעמים. כן, ראיתי. ערן, רק שתדע, הכללה היא רק לקריזמה, לא לוויזדם. הטלת כן. פעם אחת וויזדם סייב ופעם אחת קריזמה סייב. What the בעיקרון. hell? כן. זה צריך להיות רק זה. אוקיי. זה נחשב, לא? אתה DC 19. אני מאמין שכן. כן? רגע, DC כתוב לי 17 ב-D&D Beyond. האם יש לך ב-D&D ביונד את האמיולט או דבוטי פלוס 2? אני רואה פה 19. 19 אמור להיות. יכול להיות שאין לי שם את הפלוס 2. כן, אין לך את האמיולט. כן, אז כן, נכשל. הוא מסתכל על שיר ואומר מין כזה... דסטיני, תתרגמי לנו כבר. הוא מה בסדר. והוא... דרך המעגל, כזה שולח את היד שלו שקצת שוברת חלק מהקיר השומר ועושה על רגנר ככה? מה זה ככה? תוקף בחיסרון, כי הוא תוקף דרך המעגל. זה לא היה בחיסרון? אנחנו לא רואים כמעט כפה, לא זה לא היה בחיסרון, זה היה רגיל. אוקיי, תן לי את זה. זה יותר טוב. לא מאוד קריאיטיב הייצור. וזה פגע ברגנל? כן, עושה לו 14 נזק, ואז שוב, קלו. זה מחטיא. אז רק... מה הקשר קלו? עזוב את קלו בשקט! זה היה רק ריכוז אחד. רגע, אני קודם כל זורק את הקונסייב, ובשביל לשמור על ריכוז, אני עושה את זה ביתרון אבל. אז... רגנל, רגנל, רגנל. אם אני עושה קונטרול, זה מוצאת לי יתרון. וואה, אוקיי. לא, קונטרול זה חיסרון. אבל הצלחת. לא משנה, הצלחת. אבל 14 זה... 23. כן. לא, זה לא משנה, הצלחתי בכל מקרה. אוקיי, אז אני שומר על זה. עכשיו אני רואה שהוא כאן. ושמרתנו שהוא חסין ל... הוא עמיד לפירסינג אמרנו, ולקולד. יש לו רזיסטנס. ולנקרוטיק. לא, נקרוטיק עבד רגיל. נקרוטיק עבד? הוא פשוט הצליח בעד. כן, נקרוטיק שיר עושה עם הקס, זה פועל. אוקיי. מצליח בהצלות, זו הבעיה. הבנתי. חצוף. טוב, אוקיי, אז אני מגיע לכאן. רגע, זה היה... יש לו ריץ' שאתה רואה. כן. אוקיי, I will... spiritual weapon this fucker. אוקיי. יפ, אז רגע, איפה הפטיש? דרופ דה המר.
On the video. I will drop the hammer upon his head. Oh, on the map. I did. Okay. וזהו, זה תורי, הלך! אז, סם ככה מעליך. Should I hit him now? Yes, yes, you should, my dear Sam. Yes, okay. You should. הוא לוקח צד מעליך, מסתכל על הדבר הזה. אני רואה את זה כזה מעל רגלר, רגל ענקית, פשוט עוברת אותו. כן. מה זה? תזכיר לי. זה מולטי אתה, זה מה שכתוב. לא, היה משהו אחר. אם כתוב, זה כתוב. כתוב. כבר עשיתי one shot, ששיחקתי דורן גארד רול נייט. One shot, one kill. זה היה נהדר, רק בזבות רמה 4, מה אתה עושה? אני הופך ל-huge. כן, אז אתם רואים את סם שולף ככה שינק שינק, שולף את החרב שלו וטינג טינג והמלפה שני לא זז אפילו. It's not working! Try harder! ו... נעשה נשק אחר! הוא יעשה את זה. מגה קנון. אז אני חושב שגילינו איזה נשק צריך לקבל פלוס אחד מהברכה של רגנר מחר בבוקר. אחלס כן. אז כזה טינג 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 It's not working. I'll try something else. שינק שינק של ברק עובר דרכו. זה מדהים שהוא נכשל בהצלה הזאת, אבל כן, אתם רואים שהוא גם קצת עמיד ללייטנינג. אוקיי, לא רע עדיין. אקסטרטי הוא לא מדהים, מעניין. סם דסטיני, סליחה רגע, שהיא עושה צעד מעלם. הופה. היא תמיר חזרה לסורסרי פוינט. היא נגמר לה, בתור בונוס אקשן, 26. ותשלח עליו בצורה מאוד מאוד מפתיעה, סאטל אנדריץ' בלאסט. זה כדי לשמור את הקללה שלה, שלא פשוט, היא פשוט מצביעה עליו חרב ויוצאים קרניים לכיוונו. לא תורי? לא. אחרי סם. לא, נכון, נכון, זה לא תור של שיר בכלל, מה אתה עושה? מה אתה אומר לי? למה זה עשה לי את ההודעה? אז למה זה שלח לי הודעה למעלה? יכול להיות שזה הודעה? אני לא יודע, אנחנו רואים את העיגול סביב אברוס, אני לא ראיתי שום הודעה. כן, זה גדל לי כזה רגע. כדי... משהו לא התעדכן לי, זה היה לי... כדי... שיר מנסה לבוא ואז אברוס חכי רגע, תני לי לראות. זה תורי. כמה זה יעבוד אבל... זה יעבוד אם תאמין בעצמך אברוס ובמורדין. אם תאמין בדרך, הדרך תאמין בך. בטוח. יגעת והרגת תאמין. אני אקח פה ואני אעשה שוב to boom blade stab him. כן, what are you doing? זה מה שקורה. זה מה שיש רזיסטנס, זה מה שזה אומר. טוב, ו... שור, נאמר, נזז אחורה. אז הוא יעשה עליך בייט, וכן יהיה בחיסרון. וואי, יש לך כל כך הרבה קונדישנים. אהה. וואה, כמעט. אברוס עם כל האפקטים פעילים. כן, אני רואה. הוא אוסף אפקטים. זאת אומרת, למה יש לו Magic Circle Template? אני לא יודע. אז ספר כמה זמן. זה וויזרד, he has many things going on. זה שעה מחזיק על החש. הוא נלחם ותוך כדי הוא כזה מחשב כזה מה צריך לקרות. יאללה, go death. תראי לו מה זה... מה אם זה יעבוד?
נופ. הוא מצליח? מצליח. כן? מצליח. נראה שעדיף לדבוק למתקפות. זהו, יופ. שיטי. היי, או שעדיף לדבוק לדברים שתמיד עושים נזק. יוז ספירט גארדיאן. אברוז דסטיני, סליחה, סליחה, אאוץ', אאוץ', אאוץ'. אם אני אבנה קוסם חדש, אני אדאג שהוא יהיה סטודנט, ויהיה לו את היכולת של ספירט גארדיאן. וואו, וויזארד עם ספיר. כאילו, באמת ש... רגע, שלא משהו ימה? בלייטסונג, בלייטסונג עם ספירט גארדיאן. אאו. מדהים. וזה, למה אתה לא מבטל את הריכוז על האקס? כן, וכזה... רגע, רגע... Nice one, שיר! כן. אני יודעת, זה ככה אני תמיד. אוקיי. כן. פי, 42 דמג'. Not too shabby. יפ. למה זה מוריד למילים? אותיות כאילו. מה זאת אומרת? אני כותב פה בצ'אט וזה הוריד לי פשוט לתקוף, הוא הוריד את האותה. לא יודע. ובמילה מסיימת הוא הוריד את האותה. Who knows? אולי תבדוק את המקלדת שלך עם האותה, אולי היא לא מתפקדת. זרוק wisdom save בבקשה. Right. או שתחטוף עשר נזק שלם. אפילו לא, חמש. פתח חמש, זה היה אמור להיות ביתרון. אבל זה רדיאנט. למה זה לא היה ביתרון? כי אתה שוכח. לא, אני לוחץ על אלט והוא עושה את ביתרון. זה לא משנה, הצלחת לכל. זה יותר טוב, כן. אז חמש. חמש רדיאנט. הוא ינוע לכאן. עדיין בתוך העיגול. נפל של המלכותת שלי! בומינג בלייד! בומינג בלייד. חיכית שאני אשכח. הא הא, you activated my trap card. 14 נזק שלמים. איזה יופי. הוא עדיין בתוך העיגול, אבל הוא ינסה לרטש קצת את שיר. אני לא הייתי תורח. עשית בי קריטי עכשיו, ערן? אולי? רצידי? טוב, אבל זה חזמות חצי מהנזק. הייתי בחיסרון? כן, למה הוא לא גגל בחיסרון? לא יודע למה הוא לא גגל בחיסרון, אני לא מבין מה הולך פה. תחזיר לי את ה-HP שלי ותגיד שזו פגיעה אחת. זה גם אחתי. קונטרול Z? כאילו, יש סיכוי לקריטי בחיסרון, ראיתי את זה קורה. כן. כן, גם אני ראיתי. הסיפור שהכי יפה שאני שמעתי זה... המשחק הראשון של רולפליי של It Me JP ל-2020, הגלגול הראשון היה ביתרון והוא גלגל 2020. וכזה, זה פתיחה טובה של השנה, לצערנו זה לא היה. תן לי רגע לבדוק משהו בהגדרות, אולי משהו פספסתי. אני ראיתי את יואל איזה פעמיים שלוש ברצף מגלגל 20 טבעי בחיסרון בשולחן פיזי. שגם מצליח לגלגל טוב. זה ואימוש העם. יש לו ימים כאן. אוקיי, אולי זה יעזור? לא אחרון. או, איזה יופי. שניתן לו לחטוף 25 קול דמג'? נא, לא צריך. שיר. או, זה גגל בחיסרון כמו שצריך. 23, כן. זה נשמע עדיין הוריד לי את החיים. למרות השיל, למה השיל לא עדכן לי את הדיפנס כשהטלתי אותו? שיל לא עדכן את הדיפנס? לא יודע. אני אחזיר לעצמי 15 מהטמפורי HP. לא מה-25, 15. לא, מה? לא, רק 25. הנה. אוקיי. זהו. זהו. רגנר אותו.
Indeed, I shall. First of all, I will... Ragnarize him. Indeed. I will spiritual weapon him. So, here you go. Okay. 18 פוגע? 18 פוגע? Cool. אז הוא חוטף עוד 10 force damage. Yes. על הפדחת שלו. ו... מה שאני אעשה... כי אני רואה שהוא מצליח בגלגולי הצלה מניה כזה. אתה צריך גלגולי הצלת קריזמה עכשיו. כן, האמת שאין לי כאן יותר מדי מה לעשות. I will just try to toll him. אין לי הרבה מה לעשות. דסטיני, מה הוא עושה? דסטיני, מה הוא אמר עכשיו? הוא אמר תהיה עדין כי גרמת לו לנשוח את הלשון. אה. או, נו. או, לא נורא, הוא התגבר על זה. כן, אז סיים כזה שינק שינק את החרב לאחור, זה לא עובד! והוא יעשה את זה. אוף. הוא לא למד אלדריץ' בלאסט ממישהו פה. אני חושב שהוא חטף קצר. בטווח אפס הוא לא השתמש באלדריץ' בלאסט. נכון, הוא לא יכול. זהו. I will do the same thing what I did before. I'm working, I don't know. That's not a trap card. No. Onk. Aha. אני רואה את אבורוס במתקירה הראשונה פוגע בחור שהוא כבר עשה מקודם, לא עושה כלום. אופורטיונטי אטאק. לא בומים בלייד הפעם? נכון. ראשונה הייתה בומים. נכון. רייט. אני מבין? זה מאוד נחמד שכשהוא אומר לי כזה אברוס נפגע, יש לו הזדמנות לשמש בריאקשן, אני עדיין לא יודע מה התוצאה. רגע, זה לא כתוב פה חיסרון בגלגול. למה הוא לא עושה את זה בחיסרון? רגע, זה היה... זה היה סרים טבעי. בוא נראה מה השני. אוקיי, הוא הולכתי. אוקיי, אז לא הייתה צריך לבזבז שילד. הוא לא היה מסוגל לבזבז שילד. אוקיי, זה גלגל בחיסרון. כווייט זו. כן, הוא צריך לבזבז כי הוא לא היה מסוגל. אז זהו. הוא באג לפעמים. אבל עושה עוד משהו? אוקיי. תראה... כן, למה לא? דסטיני. דסטיני. כן, דסטיני. דסטיני, it's your destiny. Destroy this beast. Save the world. מה לעשות? אוף! That was cool! Yes, it was very cool. אבל הוא עמד בזה. עכשיו, בבונוס אקשן שלך הוא לא יעמוד. אני אעמוד ברגע שיגיע כבר תורו. כן. ממש תגלגל גרוע. כן, אז שיר... שיר תעשה קוויק אנד אלדריץ' בלאסט פשוט. לא, האמת היא, לא חושב שצריך, היא תתחיל עם רגיל, האמת, נכון. למקרה ואני אפספס שלוש ברצף. גם אתה מבין שלוש, הוא מת, הוא נמצא בספירט, טוב. כאילו, את סבבה, בוא נעשה רגיל קודם, אתה צודק, זה יותר חכם. הנה. אז עם הקרן האחרונה של שיר כזה, והוא מחזיק את הפתע שלו שנפערת מ... ובלאק בייל כזה יוצא החוצה, הוא קורא על ברך אחת, מסתכל עליכם. ומגרגר משהו באביסל. וכשהוא נופל על הרצפה זה פשוט שפש של איכסה שחור ודביק. שני? מה הוא רוצה? הוא אומר, אם זה רק היה כל כך קל.
What does that mean? אני פותח את הבור. מה אתה עושה? שם את הקופסה שם בבור. רגע, אתה רוצה שם. אני אשמח להפסקה קצרה, כי נגמר לי המים. אוקיי. אתה רוצה שאני אנסה להרוס את זה? אני מעדיף שאם תעשה את זה, תעשה את זה בבור. זה ממד אחר, ואולי היה לה יותר קשה. זה ממד אחר, ואנחנו כאילו... זה שלבים של כזה, כמה מעצבנים אנחנו רוצים להיות. רגע, אם גליץ' זה לא אומר שהיא אנדד, אנחנו לא יכולים לשים את עצמנו בתוך מעגל שהוא הפוך מזה? גם נכון. האמת היא שבגלל שיש לנו את הבור, אנחנו יכולים להפעיל סוג של טראפ קארד. כן, אנחנו, כי אנחנו יכולים לעשות את הצמים כזה שברגע שאם היא תופיע, בוא לקחת את זה, זה יתפוצץ בתוך ה... כן, לא אנחנו יכולים מה. לעשות גליף אוף וורדינג נוסף בדף הבור של מעגל שמגן על מי שבפנים. כן. או, זה רעיון מעניין. באמת שכן, סירקל אוף זה. אגב, אני זוכר שבכלל נסענו לאלה לדבר עם האלה. שלה דרך הטבעת, זוכרים? כן, זה היה דרך האלה שלה, כי הקודית האלה שלה. כי דיברנו על קסטם. כן. בסדר, ועכשיו נעשה את זה שוב שאלה שדסטר. זהו, שאני לא אציק הכלל שלי קודם, שהיא גם תציק. למה שרק אני הנודניק? אתה יכול לתת גם לשיר או לאברוס, מדובר בעל מת. אבל... מדובר באלמט אינטליגנטי, זה מי שמלכת ההורים רוצה להשמיד. שור, מי מכם רוצה לדבר עם האלה שלו? תעשו זוגו פרד. אני מכירה אותה יותר זמן, אבל אתה, זה המשימה שלך, אז בוא... כן, אבל אני מכירה אותך באופן אינטימי, גם נשקע אותך בפה. לא, זה היה הרלד שלה. עדיין, אתה יודע איך הרלד פועלים. I don't make it weird, לי אתה אומר את זה. הנה. לי? הנה. אברוס, בוא נתיד מטבע מי ידבר עם מלכת האורבי. אני לוקחת עץ, שזה אחד. אתם רוצים שאני אטיל אותו? יש לי... הנה, אברוס ניצח. אוקיי, אז... בטעת ליטרלי קוראים. כן, שחר, גם לי יש על השולחן מטבעות. לא, אבל זה לא סתם מטבעות, אני בכנס של דרקוניקון קניתי את ה... קנית D2? תראה, קניתי את הקופסה של The Witcher, שזה, אתה לא רואה אותה, כי יש כאן את ה-UI, שמסתיר את הכל, אבל בגדול, היה לה גם מטבע של The Witcher, אתה רואה? יש כאן את זה, ובצד השני, יש את זה. יפה. כן, זה מאוד חמוד. אז אתה יכול לעשות את ה-D2. בדיוק, יש לי D2 אמיתי. אוקיי, מה עושים? מחכים שנייה שאלה תחזור? מחכים שאלה תחזור. בואו נעשה את זה בתוך הקופסה. בתוך הבור. אז תנסה להשמיד. אני רוצה, אני אטיל בתוך זה גם, כאילו גם אני אטיל תוך כדי את ה-Legend Lore. יש לי את החומרים לזה. הוא יכול לגעת בזה. לג'נד לור זה דקה, זה שעה כמה זמן זה? נראה לי 10 דקות, משהו קורה. זה לחץ עם הרבה זמן הטלה. זהו, בגלל זה אני שואל, כי אתה יודע, אתה לא יכול לעשות את זה בזמן שאני הורס אותו ואז הרסתי וזה לא, שאלה אולי אתה רוצה לעשות את זה קודם. לא, זה בסדר, אם אנחנו נהרוס, אם תצליח להרוס, הלג'נד לור יהיה מיותר וזה יהיה סבבה. אני לא יכול לעשות את זה היום, אז גם ככה, אני צריך מחר. אוקיי, טוב, אז אני יורד לבור, אני מוציא, פותח את הקופסה, מסתכל על הדבר הזה, מה זה, זה כמו קריסטל כזה? זה נהיה כמו גוש... קריסטל. כן, קוביית שעושה מגבישים מוצבים. טוב, זה נראה יפה, אבל זה מרושע ואני צריך להרוס את זה. טוב, בואו ננסה קודם כל את השיטה הפרימיטיבית. אני שם את זה על הרצפה. I take my warhammer plus 1 and I warhammer it. אתה שומע מי כזה? טיק בקושי שאפשר לפרש, והפטיש שלך אגב לא ניתז מהמכה, הוא פשוט ככה טינק ונשאר שם, ואתה לרגע אולי תוהה, זה קצת לא מה שהיה אמור לקרות, אבל אתה מזיז אותו והקופסה הזאת עדיין שם, שלמה לחלוטין, בלי נזק. אוקיי,
טוב, אתה... אוקיי, הגיע הזמן להתחיל קצת תותחים יותר כבדים. רגנר, אני שמעתי אגדות שלפעמים לזרוק דברים כאלה לבה הורס אותם, אבל לפעמים זה לא פועל. את קראת יותר מדי את שר הטבעות. עכשיו זה קנון שיש לנו שר הטבעות בעולם? אולי אצל, אולי במיתרל הול יש מישהו שאחראי על טבעות ולכן הוא שר הטבעות. נכון, והוא גם כותב ספרים. טוב, לא משנה, אז אוקיי, אני מעלה הילוך. בואו נסתכל, מה עוד יש לי לפני Divine Intervention? I will keep it at last resort. שים לב, כאילו, אתה מחזיר את זה, כאילו. כן, אנחנו, העניין הוא שרוצים לעשות את זה כמה שיותר מהיר לפני שהיא תגיע. לפני שהיא תמצא אותנו. אוקיי, רוצים לעשות את זה מהר, הבנתי. אוקיי, בסדר גמור, אז אני מסתכל על הדבר הזה ואני... מבקש, אני מתפלל, אני מחזיק את ה... יש לי גם טיליון, למרות שהסמל שלי הוא בעיקר במגן, ויש לי את הטיליון שאני מחזיק. מורדין, אני מתפלל אליך, האל נשגב וכביר, אל היצירה, עזור לי למגר את הרוע הזה מעולם. תן לי את הכוח להשמיד את הדבר הזה מעל העולם שלנו. I will try divine intervention. רגע, איפה Divine Intervention? Nope! Not today! Mordin says no. אוקיי! זה היה הקלף הכי חזק שלי. הוא לא עובד כרגע. האם יש לי עוד משהו מעניין שאני יכול לעשות לזה? נראה לי שנחכה עם זה. פשוט תסגור את זה בקופסה, פשוט נמשיך. ערן, אפשר לזרוק על זה רליג'ן? לדעת מה אני יודע שיכול להרוס כאלה פריטים מרושעים? רגע רליג'ן. Thank you. No, וואו. יש כל מיני. יש יותר מדי אפשרויות. אוקיי. יש כל כך הרבה אפשרויות שאני לא יכול לחשוב עכשיו אפילו על אחת. אחת מהם היא לזרוק אותם ללבה, שזה באמת מופיע על חלק מפילנטרסיס ב-D&D. טוב. אנחנו נגלה את זה מחר. ואז כשרגנר מטפס שוב חזרה מהבור, וככה מניח את הפטיש על הכתף, ככה מוכן להמשיך, אתה שם לב שמשהו לא בסדר איתו, אתה מסתכל עליו, יש... a small indentation, קצת off-center מה... מהחזית שלו של מה שפשוט חדר את המתכת. רגע, למרות שנתתי לו כאילו פלוס אחד ואני לא בטוח אם זה הופך אותו לקסום או לא? כן. וואו. אין פה צריך חזקה יותר. אני מסתכל על זה... זקנו של מורדין! ממה שאתה יודע, מה שאתה עושה לפטיש הופך אותו לנשק קסום? This shouldn't happen. יפ. אני לא מאמין לזה. כל שנותיי לא ראיתי דבר כזה. טוב, זה בהחלט חפץ מקולל וחזק. זה למה אנחנו רוצים להשמיד דברים כאלה. אני סוגר את הבור. טוב. זה השלב הראשון. אנחנו נצטרך להכין את הבור לחבר'ה כאלה, שאולי יופיעו. אז כיף. טוב, בואו ננסה לצאת דרך הקיר שנסגר לנו מול הפרצוף פה. כן. טוב, אני בעד לצאת מכל הקומה הזאת. כן. האמת שכן, זה נראה לי כאילו הקומה הזאת. כן. אני לא חושב שהקטוריה, לא חושבת שהקטוריה תרצה לדבר איתנו יותר. אני חושב שעד שלא נשמיד את הדבר הזה, לא כדאי לנו להתקרב לקומה הזאת. אז אנחנו... למה זה רשום לי כאילו אני נתקע בקיר? כי יש קיר. כי יש פה קיר. יש כאן קיר, זה הקיר שהפסל הפך אליו. כן, הפסל זה פשוט קיר שחוסם את כל החדר. אני יכולה להסתגר כשפתחנו את הדלת, כשכולם היו בבור. תסגרו רגע את הדלת? זה לא פועל, ניסינו. ולא קורה כלום, נדע. טוב, אז בואו ניכנס כולנו לבור, שיר תשגר אותנו.
כן, אני אשגר יחד עם סם. קדימה, כל השאר. ערן, האם הטלנו על הפסל הזה אידנטיפיי? כן. כן? והוא לא אמר לנו איך מפעילים את זה חזרה? לא, הוא אמר לנו מה המטרה ואיך הוא מופעל, לא איך מבטלים. איך הוא מופעל? פשוט לוחצים עליו? לא, הוא מופעל בזה שפותחים את הדלת. אוקיי, אז רגע, בוא נסגור את הדלת. שנייה, סם, בואי נה. אני רק חייב לציין שעדיין לא גילינו מה המטרה של מפתחות המיפריל שמצאנו. אולי כשנמצא איזושהי דלת או משהו, אז... אז אתם רוצים להמשיך? אז אפשר להמשיך לחפש פה. שור. אבל אני לא חושב שזה כאן. רגע, כל המפתחות מצאנו אותם בקומה הזאת? כן. כמה כבר יש לכם? ארבעה או שלושה? ארבעה לדעתי. מישהו אמר שהוא לוקח את זה, אז הנחתי שהוא כותב את זה באינבנטורי שלו. אני לוקח הבאי שהחצבת לי. כאילו, הוא רשום לי בדרך כלל בדף. וכרגע הדפים לא אצלי. אבל ארבעה אם אני זוכר נכון. טוב, אז קדימה. רן? סגרתי את הדלת, יש איפשהו בפסל שאפשר ללחוץ עליו או משהו כזה? אין פסל, יש קיר של אבן. תקשיב, יכול להיות שזה היה קיר שהיא הצפה אותו באמצעות קסם לפסל, ואמרה ברגע שפותחים את הדלת, הקסם שהופך את הקיר לפסל מתבטל ואז הוא חוזר לקיר. יכול להיות שזה הסיבה גם שהיא אמרה שהיא תהרוג אותנו, כי היא חושבת שאנחנו כלואים כאן. יכול להיות. טוב, אז כולם לבור חוץ מסם ואני משגר אותי בעצם החוצה? שור. יאללה. ערן. לאן? לשם? כן. אנחנו רואים לאן. אני גם אחר כך נצא מהקומה הזאת. באמת שאני לא רואה עוד מטרה. פשוט תגור את כולם לשם, כי גם ככה נוציא אותם מהבור וזה ברגע שנוצא. כן, אז פוף. אוקיי, חטאתי קצת המטרה. לא נורא. יופי. ולא נראה ששכחנו את עזרא בפנים. אז אתם לא רוצים, אז אתם רוצים לחפש את שאר המפתחות ומה עושים איתם או לא? אני חושב שאולי נחזור לכאן אחרי, עם המפתחות אחרי שנהרוג את ה... נהרוס את ה... כן, אני מרגיש שאני קצת יותר דואג ורוצה לדאוג להגנות ולדברים לפני שאני... אז בוא נעלה לעיר. רגע, מה יש לנו בעיר? לא, מה אנחנו רוצים לעלות? אפשר לבקש עזרה מהמקדשים שם, ואפשר... יש על הכל נוכל להשתמש בזמן שיש לנו זמן, יש לנו משאבים שם. אני אשאל אתכם את זה. האם אנחנו לא מעדיפים להתקדם למטה ואני אנסה מדי יום להתפלל למורדין שיעזור לי להשמיד את זה? אנחנו נגלה איך משמידים את זה מחר. אני נצליח. פשוט רוצה להכין דברים כדי שיהיה לנו... אני לא צריך יום, אני צריך יום להכין כמה קסמים שיופעלו ברגע שמישהו ייכנס למקום הזה. כאילו, אני רוצה להכין כמה הצעות, בוא נקרא לזה. אוקיי, אני רק אומר, אנחנו שהרעידות אדמה הולכות ומתחזוק... אני יודע, אני מבין. אבל גם אתה צריך זמן בשביל לטפל במכונה למעלה. אז זה היה תכנון לטפל בזה קודם. הוא ירד לפה נטו בשביל הרגע למצוא אותי ממצא את הדבר הזה. בסדר גמור. אתם רוצים לראות מה יש מאחורי הדלת המוזרה לפני שעולים למעלה? לא. איזה דלת מוזרה? הדלת הכפולה שיש פה מולי. את יודעת שיכולה להיות כאן הליץ', למה שנסתכן? אם אנחנו סופרים, אז לא נגעתם באחד, שתיים, שלוש דלתות אחרות. שיר, אנחנו נחזור לכאן אחר כך, אחרי שנהרוס את זה, תדחי סיפוקים. טוב, בסדר, אז בואו... ארבע, חמש, יותר. בסדר, אז בואו, ערן, יש לנו משהו שיפריע לנו להגיע פשוט לשער של המינוטאורים ולהשתגר דרכו, או פשוט ללכת במעלה המערה ולהשתגר מעבר לתולעת? אתם יכולים פה לחזור לקומה 13 ולהשתמש בשער של סם. יופי. שור. כן. יאללה. תגיד לי, האם אני צריך להוריד... האם אני צריך להוריד לחש של דיימנשן דור כדי להתחמק מהתולעת עם כולם? או לא? כן, כנראה אתם רוצים להימנע לחלוטין מהתולעת, אז אתם יכולים לקחת את השער לקומה 12.
אוקיי. לא, התכוונתי עם סבא, אז ניקח לשער ל-12. אוקיי. What are we doing? הגענו לעיר. הגענו לעיר. לרגנר וסמש מכשיר ענק להמשיך לעבוד עליו. אברוס, אני מניח, רוצה לקחת את את הפלנטרסי למקדשים הגדולים השונים ולבקש עזרה. אברוס, תחכה למחר ואז היא באמת לג'נד לא. באמת שהיא אותה, אולי שווה לי היום לעשות את זה? באמת שאני פשוט אקח את זה לבלק סטאפ. למה לקחת את זה למורחית? כן, אפשר לקחת את זה לבלק סטאפ, אפשר לקחת את זה למקדש של טיר שנמצא פה, שכל הפלדינים יסכימו כנראה לעזור. יש לנו פה פלנטרסי שליט שאנחנו צריכים לעזור. כן. מי מתנדב? פלוגה שלמה. כן, זה כזה. טוב, אני אלך לבלק סטאפ. אבל אני לא רוצה להיות לבד, אז מישהו צריך לבוא איתי. שיר? יופי, אני אגיע, כן. דסטיני, את רוצה גם לבוא איתי? כן, בטח. שוב, אני... You never know when you can be jump on. I'm a crazy leech. כן, תביא תיקח איתך פעלדין. אתה מעביר כשאתה... אוקיי. טוב, מגיע למקדש. למקדש. למגדל. עכשיו של טיר. יהיה כיף. אוקיי. איפה אתה רוצה קודם? לבלק סטאפ או לאחד הצדק? אני רוצה... מי עושה מה קודם? אני חושב שאני וסם נלך למכונה הזאת של החלומות ונעבוד עליה. אוקיי, שנייה. תגלגל את ה... אמרנו, יש לך טינקר טולס? יש לי סמיטינג טולס, ואתה לא לגלגל את הסמיטינג טולס לזה עם לא יודע מה הסמיטינג. כן, אוקיי. עם האינטליג'נט אני חושב. כן. אני מניח שאתה מחליף להדבנד לפני שחר? האמת שאני עדיין איתה. כן, הוא לא קורא איתה? אני עדיין איתה, את הבת שלי של הספלס עדיין אצל דסטיני. יפה. יכול לקחת אותה חזרה. Yeah, בינתיים אני לא צריך אותה, אולי צריכה אותה. אגב, זה סטני, את בסדר? את נראית, את מאוד שקטה מאז שנתתי לך לדבר עם האלה שלך. כן, קצת פסועה, צריכה לנוח. בסדר גמור. אם את צריכה משהו, אני כאן. תודה לך. אוקיי, יאללה, אז יש לי עכשיו מכונה גדולה של, של חלומות להתעסק איתה. זה יאללה, אני עדיין עם ה-headband, אז אני יכול לגלגל smith tools intelligent. שנייה, לפני זה. זה בגדול גלגול ארקנה או היסטורי, אם יש לך אחד מהם. לפי מה שאני יודע, אז, עד עכשיו מה שעשינו זה smith tools intelligent. לא, אני אומר, זה אותו גלגול. תגלגל עם מינוס קוף 4. עם מינוס די הרבה, כן. אני לא חושב שזה רלוונטי עם הגלגול של... רליג'ן זה היה מקודם, לא משנה. אתם קצת מסתבכים שם, ובעיקר זה ש... זה משהו שסם אף פעם לא התעסק איתו בעבר, ואולי אתה לא בדיוק שם לב למה שהוא עושה, והוא קצת יותר גורם נזק מאשר עוזר. בסוף היום אתם לא מתקדמים יותר מדי. הבנתי. אוקיי, בסדר. אברוס, שיר, בסני. מה אתם אומרים? מגדל או טיר? כאילו, רליג'ס זלות הם מאוד מאוד טובים בדברים האלה. אני פשוט אומר, אולי לזאת יהיה כבר את הפיד, כאילו יהיה לה את הכסף מוכן במקרה, ו... אוקיי, אז תגיד לנו, ואז פשוט נבוא אליהם, אז בוא נלך אליה, שיהיה גם, יהיה לנו כבר את הפתרון. טוב, אז בוא נלך אליה, ואז אליהם. אחלה, בוא, אז נלך אליה. מה הדסטיני עושה? איתנו, לא? אוקיי.
always take your paladin with you. כן, תמיד תיקח את הפלדין שאתה לוקח פלנטוסי של ליץ'. זה 1-0-1 של לחימה בליץ'ים. כשאתם מגיעים בסוף ל... בוא נעביר איזה שעה. גם צריך לקחת את הפלאמפ למגדל של בלקסטאר. כן. נכון, אז... לוקחים את הפלאמפ. אז כן, אתם לוקחים אותו ומשחרר... ו... כשאתם נכנסים לחצר, אז יש... פחות או שלושה סטודנטים בבת אחת צועקים, הנה עוד אחד! אני לא קיבלתי! ו... הם רצים לכיוונכם, והפלאמפ מסתכל עליכם באימה טהורה. לך תבחר מישהו. תבחר אחד מהם, מי שאתה הכי אוהב. הוא פשוט ממריא כלפי מעלה ומכוון לאיזשהו חלון גבוה במגדל. אוקיי. יופי, הוא בחר מישהו, הוא בחר כנראה בלקסטאף. כשאתם נכנסים למשרד של בלקסטאף, הוא ריק. בוא נמצא את העוזר שלה. אתם, זהו, אתם, מוצא, אתם לא יכולים ככה להיכנס, אז אתם מוצאים אותו והוא הוא מביא אתכם למשרד והמשרד ריק. שומע? מה? יש לנו פה משהו מאוד מאוד חשוב. אתה יודע... איך זה סופר דחוף. כן. אתה מכיר את התלמידים של אליסטר המקוריים? שמעת על אקטוריה? שמעתי עליהם, אני חושב שאקטוריה זה אחד מהם? כן, אז יש לנו פה משהו חשוב בשביל האברוס, תסביר לו. תראה. אוקיי, אתה יכול ליצור קשר עם בלקסטאר? היא אמרה שהיא מאוד עסוקה בזמנים, בימים האחרונים. אוקיי. אני אתן לך לשפוט. ובואו זה, מצאנו, אני נרחש לו באוזן, אלקטורי של אחת התלמידות. של אקטוריה, אקטוריה קוראים לה. של אקטוריה. אתם שולפים את זה? לא, אני אומר לו את זה. נרחש לו, כשאנחנו מחזיקים את זה, ואנחנו רוצים עזרה שלה כדי להשמיד את זה, וזה בסוף. אז אתם אומרים לו את זה, והוא כזה... אוקיי. או, אתם רציניים. כן. כן. אף פעם לא באנו לעשות כאן שטויות, תמיד באנו רציניים. לא, איך אתה כאן שבאנו לעשות קצת שטויות? לא, אבל אני תמיד באתי רצינית. בשלב הזה, חלק מהקיר השמאלי הרחוק של המשרד פשוט נפתח פנימה, ובלקסטאף נכנסת פנימה, הקיר נסגר מאחוריה, היא נראית כאילו היא עברה כמה מדורי גהנום, השיער שלה מפוזר, הבגדים שלה מלוכלכים, מכוסים בפיח. הדבר היחידי שעדיין נראה איכשהו במצב סביר זה המטה שלה. והיא מסתכלת עליכם ורואה אתכם ואומרת, לא עוד משהו אחד היום. יכולים לקחת את זה למקדש של טיר אם זה בעייתי לך. אני יכולה לקחת את זה למקדש של טיר, אבל אני חושב שאת התעניינים בזה מאוד. היא נענחת הנחה ארוכה. הולכת ומתיישבת לה, כי זה שאלה כמובן נזהרת להניח את המתק כמו שצריך שלא ייפול, והיא פשוט נשנת לאחור. מה יש עכשיו? תני לי רגע. לא, את יודעת מה? לא, אני לא אעשה את זה כרגע. כן, בשביל האפקט. אברוס פותח את הבור, יורד למטה, מוציא קופסת לד, שם אותה מול השולחן של בלקסטאף ואומר, זה פלקטורי של אחת התלמידות של, כאילו של אקטוריה, התלמידה של מד מייג'. ואנחנו מחפשים את הערך להשמיד את זה. אה, פאק. אין לי לג'נד לא מוכן היום, אז אני לא יכול להכין. יש לי את החומרים אם את רוצה. כמובן זה בקופסת עופרת, זה לא הקופסה. כן, הקופסת עופרת זה לא הקופסה הזאת, זה... אני מניחה שניסיתם להרביס לזה וזה לא עבד. עם חפץ קסום שהתחיל להישבר. אבל לא ניסינו לזרוק את זה ללבה, לא היה לנו זמן. זה נכון, לא ניסינו ללבה. נראה לה לפתוח את הדף תמות שלה, לראות מה יש לה לחשים מונחנים בדרך כלל, אני מניח שאין לה את זה. למה לא? זה היה לך הקסם מוכן.
זה קסם מאוד שימושי למטילי לחשים עשירים. לא ממש הייתי צריכה להשתמש בלג'נד לור בזמנים האחרונים. ספרייה שלנו פתוחה אם אתם רוצים. יש לכם מישהו שיכול? אולי אחד המורים. מישהו שמורה שמתמחה בתחומים האלה? סביר להניח שמי שמסוגל להטיל לחשים בדרגה הזאת עסוק בדברים אחרים. אין לכם מורה לדיביניישן פה שהוא יודע להטיל את זה? אוקיי. כל... טוב, אנחנו נבוא אליך זה עם הפתרון אחר כך. עדיף, תודה. שור. כן, אני מבינה את זה בעדיפות ואני לוקח את הכוחה. כמה חזרה בבואה. שיר מוציאה משהו. יש המלצה לעוד הגנות שאנחנו יכולים לשים? מה? שוב? המלצה לעוד הגנות שאנחנו יכולים לשים, חוץ מממד אחר וקופסת לד. Arcane Lock, Delayed Blast Fireball. אלי, את רוצה אש? אלי את הזה, אבל אפשר לעבוד על זה. Arcane Lock. יש לי רגע מסוים. טוב, בסדר. טוב, בכל מקרה, פיירה, קחי את זה, שיר מוציאה לה בקבוקון ונקדה, שרן זה לשיער, זה יעזור לך אחרי כל הנזק. כן, אז היא ככה מסתכלת על ההפלינג. מתי התרחסתי פעם האחרונה? לפני 3 ימים. זמן טוב. אז למקדש? כן, היא מתחילה ללכת לכיוון דלת אחרת במשרד שלה, ואתם יוצאים וסוגרים את הדלת, והמצלמה נשארת בצד של המשרד, ואנחנו רואים את הטמפר אומר לכיוון ה... לא היה כדאי אם היינו אומרים להם? היא יוצרת שנייה לפני שהיא נכנסת לדלת ואומרת עדיף שלא יש לה מספיק על הראש ונכנסת וסוגרת אחרת הדלת. יאללה, דסטיני של טיר מדברים עם הכהנים והפלדינים. אוקיי, מגיעים, אנחנו רואים איזה מישהו בכניסה. המקדש של טיר הוא הסוג של המצודה של ה-Ordered Gauntlet ב-Waterdeep, ולכן הוא כזה, הוא מצודה. אבל אתם יודעים שזה די המקום לבוא אליו, כי אין כנראה אנשים שיותר קנאים לפילוסופיה של לעשות את הדבר הטוב מאשר הם. אבל כן, יש פטרול של שני אנשים בכניסה, כי זה עדיין סוג של... זה לא מצודה באמת, זה נראה כמו מצודה, זה בנוי כמו מצודה, וזה בתוך, זה באמצע העיר. אוקיי, אז אני אפנה אחד האנשים בכניסה. יש לכם מישהו אחרי שנוכל להיכנס לדבר איתו? מי אתם? מה רצונכם? רצינו לבקש עזרה לטפל באיזושהי בעיה של אחת החברות שלנו. פה זה המקדש של טיר, לא של קלמבור. דירק קשור למקדש הזה, לא? מה? דירק. דירק? דירק, אני חושב שכן, כן. אילן, לא שומעים אותך אם אתה מדבר. כן, הוא פלדין של טיר, ואימא שלו, הדראו... זהו, לא זכרה לי כזה... היא גם אחת מהכהנות, כאילו. אני אגיד לדסטיני שאנחנו מכירים שאחד הפלדינים שלך אותנו, נגיד את השם של דירק, הכל בראש, שתגידי שכאילו... יש לנו איזה אישורון כניסה כזה בשם דירק. דירק היה מאשר, אז אין סיבה של דירק. כן, בטח, מה, דירק חבר שלנו גם, והוא אמר לנו שאפשר לפנות אליכם תמיד. דירק חבר שלכם. הפלדין עם הכינוי של אקסקיושנר, כן. בחור נחמד. כן. כמה טובים הייתם אומרים שני חברים שלו? שלוש.
שלום שלום כזה, היינו במבוך אחד, שתיים ביחד. כן, אז הייתי במקומכם לא מזכיר את זה בפנים. אוקיי, אני אחרי לבדוק. מסכן השני, שים אליהם עין רגע. והוא פותח את אחת מהדלתות העצומות ונכנס פנימה. אתה מיוט אילם. אני צוחק בקול פשוט. מאוד חשוב להזכיר את הלא פול ניוטרל פלדין בכניסה. אם מגרשים אותנו אז אמרתי אני אביא את הבחור היחיד שאני מכיר מהמקום הזה. Go Destiny. תסביר להם בשפה שכאילו כאילו אני יודע תסביר להם את המצב, זה יעזור. בוא נשלח את הפלדין ששולחים לחסל את המרושעים ולא לדבר איתם. זה אחרי שאין דיפלומטיה, אחרי שנגמרת הדיפלומטיה. אחרי כמה דקות הדלת נפתחת שוב ואותו בן אדם יוצא, רק שהוא לא סוגר אחריו את הדלת, אחריו יוצאת מה שנראה דמות גבוהה, רזה, עם מה שנראה כמו כובע יחסית רחב, סדר גודל של סטצן, שממנו רעלה מכסה את הפנים שלה, ככה שפחות או יותר בפנים מה שאפשר לראות זה רק הרבה צל וקצת זוויות, אבל כל הלבוש שלה הוא לבן וצהוב וזהוב כזה, והיא לא ספציפית לובשת סמלים של הכפפה, אבל אם אני אזכר רגע מה הסמל של טיר, כן, יש לה סוג של בצורה יחסית ווייר פריימית כזה, ברסט פלייט עם פטיש במרכז שלו על החזית של הבגדים שלה. אתם אמרתם שם את חברים של דירק? מה קרים ידידים לשעבר, תקופת תרפתקנות קצרה מאוד? הוא לא נמצא פה כרגע. כן, הוא פשוט אמר שנוכל לפנות אליכם לעזרה כאשר נצטרך. אוקיי, אני אנסה לעזור, במה אתם צריכים עזרה? שיר, תוכלי להסביר את המצב שלך? מדברים על הפננטרסי, דסטיני. פלקטרי. על הפננטרי, כן, על זה עד שתדברי. אני כבר דיברתי איתם פה, על שלי. אני חשבתי שבאנו לפתור את הבעיה שלך. לא, אנחנו רוצים עזרה שהם גם לא אוהבים על מתים ונקרומנסרים. אז הקופסה, כן? כן, הקופסה. אוי יופי, אז יש לנו איזושהי קופסה שאנחנו לא מצליחים לשבור ויש בתוך הרשע. אהה. מאיפה הגיעה הקופסה הזאת? בין הדברים שמצאנו במבוך. תופעות החנית של הגרי פורס. היא מסתכלת שמאלה וימינה. אולי כדאי שלפחות ננהל את הדיון הזה בפנים. ואנחנו עושים וייפ קאט, היא הולכת לכיוון איזשהו גזיבו נחמד בחצר הקטנה שיש בפנים ומתיישבת בצד אחד שלו. אז מה אתם יכולים להגיד לי על הדבר הזה? דסטיני, קדימה, דברי איתם, את הפלדינית, זה התחום שלך, את מכירה דתות. דתות, אני לא ממש מכירה את הקופסה הזאת, אבל אני יודעת שיש בה משהו מרושע מהדברים של אברוס. כן, זה נשמה, יש שם נשמה. אוקיי, אז יש שם נשמה בקופסה הזאת, אבל אנחנו צריכים לשבור אותה גם בעזרת נשק קסום. יש נשמה בקופסה הזאת? איך? כן, נשמה מרושע. יש. זה פלקטורי. מה יש? זה פלקטורי. זה. אהה, אתם יודעים של מי? כן, אקטוריה, אחת מהתלמידות הראשונות של אלסטר. הקוסם המשוגע. היא טובה מאוד בלהסתיר את מה שהיא מרגישה ואת מה שהיא חושבת, הרי עלה עוזרת, אבל אתם יכולים לשים לב לרעד קטן בבד שעובר.
מה כבר ניסיתם? איש קסום. איש קסום שנשבר. יש לנו כהן של מורדין שניסה לקרוא לו לעזרה שיעזור לנו. זה לא עבד. ו... אפשר... בדרך כלל זה עובד לו. זה קורה לכולם מתישהו, זה בסדר, זה עובר. He just couldn't do it at a time, it's fine. It's perfectly normal. אפשר לראות את הקופסה הזאת? Sure. Okay, אני פותח את הבור ושם את הקופסת לד. זה בפנים. היא שלחת יד בזהירות לקופסה וקצת פותחת אותה כדי להסתכל פנימה. והיא מושיטה את היד השנייה שלה כדי לנסות את הקובייה הזאת ו... אאו! ואתם רואים שיש לה טיפת דם באצבע, אז היא פשוט סוגרת אותה ככה ומחזיקה. הדבר הזה לא יש שמתעסקים איתו. איך ציפיתם שאנחנו נעזור? כהנים של פיר וזה ליץ', ואתם בטח יודעים דברים או יודעים מה לעשות או ידעתם או איפה לחפש ואיזה אל לשאול ועוד דברים כאלה. יש לכם אולי גישה לסמים שיכולים לחקור את זה כרגע? כי אנחנו קצת קצרים בזמן, אז יכול להיות שייקח זמן שנשיג גישה לקסם הזה, שאולי ייתן לנו עוד מידע, אז אולי מישהו מכם יש גישה? כשאתם סוג של מפארים את השם של הכהנים הפלדינים של טיר, אז היא מסתכלת רגע מאחוריכם שמאלה ולמעלה, איפה שעל הקיר של הבניין הפנימי יש פשוט שני טברדים עצומים משני הצדדים של הקיר, שמראים באמת את הסמל היותר מפואר של משהו, ברסטפלייט יפה עם מה שנראה כמו פטיש זהוב במרכז שלו. האם אתם יכולים להשאיר את זה אצלנו? בטוחה שזה מה שאת רוצה. זה חלק מהמחויבות שלנו כאן, ו... זה נראה שמשהו שידרוש יותר מאשר לנבור בספרים. אנחנו נבקש גישה מסוימת. כן, שנוכל לעזור. כי אנחנו רוצים גם לחקור את זה, יש מחר מחרתיים גישה שיעזור לנו לחקור את זה. כמובן, כמובן, רק תגידו את השם שלי אתם נכנסים ושאני אגיד להם, שאני אגיד לשומרים שיזהו אתכם. מה השם שלך? שהוא השמה, מה השם של הים? אלה, מה השם של אמא של דירק? אני, אז זה לפה אני מוצא לך ופה כתבתי את זה. תן לי רגע. גד, עושים קריטיקל רול פה. מה זאת אומרת? איפה אני מוצא? איפה כתבתי? יש איזה מסע להם של... מה השם של אמא שלי? בוא נגיד לך. אוי, זה עשה לה נהדרת. כולנו הרפתקנים, אנחנו מסתובבים ככה הרבה זמן, ואף אחד מכם לא יודע איך קוראים לי. כן, אבל זה לא אמא שלו, זה אמא של הדמות הלפני הקודמת שלו. כן. אז הוואטו זה דמות רביעית, כאילו הדמות הראשונה מתוך הארבעה, כי היו, את זה היה את... קוראים לה... מדלה, ארטיפקטו, זה שעשה בקולות. כן. טוב, הנה... אחי, השם שלו. יש לך את זה? כן, יש לי את זה, אבל היא כן נטשה את השם משפחה שלה, אז זה מה יש. אוקיי. אלישריה פרום, אני לא יכול לומר את השם של העיר הזו, למה יש דראו עם שמות כאלה? מנזו ברנזן.
הסיבה היחידה שאני יודע על זה זה כי אח שלי שחק את המשחק שעות. אתם יוצא... מנזו ברנזן. זה משחק מ... לא יודע, 80 ומשהו? אתם יוצאים החוצה אחרי זה. וכן, השומרים לא אומרים כלום, פשוט סוגרים אחריכם את הדלת. שדענו חלק מהמקדש הזה למוות, אבל in a good side אני לא הייתי רוצה להתעסק עם דיר וכל החבר'ה שלו, כי זה לא מקום שלי שרצה לתקוף. לא, פחות בצד הזה. ואז פוף, שיר נהיה קטנה. מה? כמה זמן עבר מאז שהיא עשתה את זה? אתן לך ניחוש אחד. זה היה היום השלישי. יום השלישי. יום השלישי? ב-12 היא הפכה לגדולה, אם אני זוכר נכון. לא. זה היה בדיוק לפני 24 שעות. אוקיי. טוב, אז יש לזה הגבלה. אוף, חבל. וואל, נראה שהשתמשת בזה אבל די טוב בזמן שבו הייתי גדולה. אפשר לעשות את זה שוב, אל תדאגו. לא, אני מניח שאנחנו עוברים לערב. טוב, אז טוב, אז כשכולנו נפגשים, אז מה התוכנית? אנחנו רוצים להישאר בעיר עוד כמה ימים, לנסות להמשיך לעבוד על המכונה, לחזור למבוך. אם אתה חושב שביומיים שלושה הקרובים אתה יכול לסיים עם זה, נראה לי עדיף. שנייה, ערן, אתה סיימת להכין את החלק הזה? כן. יש לי לפחות את החלק הראשון, כן. אז אם ביומיים שלושה הקרובים אתה חושב שאתה יכול לסיים את זה, רגנר, אז אני חושבת שעדיף להישאר. כן, זה ייתן לשיר את הכוח להמשיך. ואני אחקור בינתיים, ואני אכין הגנות אם צריך נגד ה... כאילו, אני אעזור להם להכין הגנות נגד הדברים, נגד ההוא. אתה יכול ממש לשים גליף אוף וורדינג למג'יק סירקל ברגע שהאקטוריה מתקרבת לפלקטרי מסוים. זהו, בדיוק. אקטור מישהו, עד שהאקטור קראת, מג'יק אוף סירקל, תחזור, זה... אתה יכול לשים שני מג'יקל סירקלס לשני הכיוונים אפילו נגד הדד. אוי זה נהדר, אוי זה נהדר. היא כנראה לא תבוא לבד אלא תשלח את מישהו, אבל לא משנה, מי שיבוא. זה פלקטריס של ליץ', זה הדבר הכי חשוב להם, היא תבוא עם כל הכוח שלה. בדיוק, אז בסדר, אנחנו גם הבאנו מעט כוח. לא חושב ש... כאילו, ואני חושב שהם אנשים בטח יתקשרו קצת כזה. שיר, יש לי איזה פלקטרי, אכפת לך להביא לי איזה כמה פלדינים? כן, זה יותר קוד רד, קוד רד. כן, זה קצת קוד רד בעיר, כזה של מקדשים של כזה. קיבלנו, חבורת הרפתקנים זרקו לנו משהו ממש חשוב. ערן? כן. אני אשאל אותך את זה, כמה שעות כל העבודה למכונה לוקחת? כלומר, אם אני מטיל על עצמי נן סביליטי לשעה, כמה פעמים אני צריך להטיל את זה כדי שזה יחשב לי יתרון בזריקה הזאת? זה יום עבודה שלהם. אז אמרנו שמונה. אז שמונה שעות אמרנו, נכון? כן. אוקיי, בסדר גמור, אז זה מראה שהורדת את מג'יק ופן מהלחשים המוכנים שלך, אתה בכלל יכול לעשות את זה? זה לא הלחשים של הפלד שאתה מקבל מהקלאס? האמת, אני לא בטוח אם... אני חושב שניסיתי, ואולי ניסיתי, I don't know. בוא נבדוק רגע משהו. כן, זה אחד הלחשים של הקלאס. הנה, אתה רואה, זה סתם כותב, אני... גם אם אני לא יכול לעשות את זה, אני כותב את זה. זה לא... אני לא חושב שזה יגביל אותך. זאת אומרת, הוא רק אומר לך מה prepared spells. לא, אבל אני אומר, זה סתם כותב שעשיתי unprepared, אבל לא באמת עשיתי את זה unprepared, כי... אני לא יכול, כי זה always prepared.
אוקיי, אז כן, אתה יכול להגדיר לפי השיטה Always Prepared, וכנראה שהמוניטור מזהה את הפעולה, למרות ש... כן, זה את הלחיצה, אבל לא מזהה את זה שאי אפשר. כן. רגע. אוקיי. לוותר על פליימסטרייק או על דון? על פליימסטרייק אני אוותר. אוקיי, במקום זה, Prepare Enhance Ability. אז דסני, למחר, מה, יש לך איך לעזור אולי לאברוס, או שאת רוצה ללכת לעזור לי לחפש מגן חדש? נבוא לעזור לך. אוקיי. טוב, אז רן, תגיד אחרי שעשינו long rest ואנחנו יכולים לעשות את זה שוב. אוקיי, אז נראה לי שבהתאם למה שאמרתי על הרצון שלי לסיים קצת מוקדם היום, הסצנה האחרונה היא של, אנחנו רואים את אותה אישה לבושה בגדים לבנים ורעלה, היא עומדת מול פדסטל כזה ממש ממורק באמצע חדר שנראה בנוי בעיקר בשביל חוזק, והיא מוקפת בעוד כל מיני פדסטלס כאלה שגם מכילים כל מיני דברים מוזרים, משוקצים, מבעבעים, קוצניים, והיא מניחה את הקופסה הזאת על המעמד שלפניה, ופחות או ברגע שהיא מניחה אותו רואים מין כזה וום של אנרגיה קסומה שמיד נדפת ונעלמת. היא מרימה את הברדס שלה ואנחנו אז באמת רואים את הפרצוף של האלפית, הפרצוף הכהה יותר, עיניים סגולות, גבות ושיער לבנים, ואז היא הולכת החוצה, רחק מהמעמד, אנחנו רואים דלת נסגרת מאחוריה, ואז עוד דלת, ואז עוד דלת, ואז עוד דלת, והיא מגיעה בסוף מול מי שנראה כמו הוא נראה מבוגר, לא בטוח באמת איזה גזע, הוא גבוה ממוצע, אבל הוא נראה בריא וחסון, אבל לובש גלימות יותר כהות וכנראה בבירור ביותר רם עלה, והוא מסתכל עליה כשהיא יוצאת ושואל אותה, חושב שאנחנו באמת יכולים לעזור לטפל בדבר הזה? היא מסתכלת עליו לשנייה אחת יותר מדי, אני לא יודעת, ושם אנחנו נסיים. מחר נגלה, או פעם מה נגלה. מה? פעם מה נגלה איך מחסלים את הדבר הזה. זה יהיה איזו שיטה אבסורדית. צריך לצאת לאיזה קווסט שלם. וכזה תביא לי את הטעם של טירסק. לא, אנחנו נצטרך. משהו מוקדם כזה. אנחנו נצטרך לשלוח איזה קבוצת הרפתקנים רמי מעלה לבצע את המשימה. כן, נצטרך לשלום להם. נציע להם 10,000 מטבעות זהב להשמיד את הפלאקטרי. זה אחלה. או, ופשוט נחכה כמה ימים וכל יום נספים את Divine Intervention עד שהוא יעבוד. זה לא בהכרח יעזור, יהרוס. יכול שזה יגיד לך גם מה לעשות כדי להרוס. זה תלוי ברמה של אקטוריה בתור ליץ' בעולם. אתה אומר שהקטוריה יותר חזקה מהאל, מורדין. אתה מבין שאסר רק... שיצר הכל, גם את הדבר. אתה מבין שאסר רק הליץ' הכי חזק בעולם, אף אחד מהאלים לא מצליח להגיע לפלקטרי שלו, זה נמצא במימד שהם לא מסוגלים למצוא. אבל כאן יש לנו, רק צריך להרוס. בסדר, אז כן, זה כנראה אפשר. דרך אגב, בטום אוף אנהיליישן כתוב שיש איזה סיכוי של איזה 2-3% שכל אחד מהעשרות פלקטריז, יש שם איזה 40 בחדר שעשרה קטן למלחם בו, יש איזה 10% שפלקטר ייהרס מזה שהוא נופל לתוך הלבה. זה כתוב שם. אוקיי. לשם. זה אכן מוזר.
What is? טוב, יש לנו שאתם רוצים להגיד, לעשות? מה, ביום הזה כאילו? לא, לפי שאנחנו מסיימים להיום. נו. היה נחמד, נראה שאברוס ושיר מרסו לעצמם אקסטרה מטרה. ונראה איך, מה יקרה עם זה? זה גם הפך להיות מטרה של אברוס להשמיד את הדבר הזה. כאילו... אברוס עוד לא עשה את השלב הבא לדעתי, אבל דסטיני... לא, עדיין לא. יופי. זה קיים ו... זה לא. אבל אתם בדרך, באמת, בוא נגיד לך, מספיק בדרך שאני כבר באמת צריך כבר להכין את הדבר הבא. קול. אוקיי, אז לילה טוב. תודה למי שצפה או צופה, ונתראה פעם הבאה. ביי ביי. ביי.